פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת במדבר שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מרת ברכה בת רבקה מטר, רפואה שלמה, להצלחת יצחק דוד בן טוי ביינטה, לבריאות איתנה, לפרנסה ולהצלחה, לרבי מנחם מנדלן בן אלקה להצלחה, ולהצלחת משה אביגדור הלוי בן רחל ושולמית לזיווג הגון, חזרה בתשובה, לדוב יוסף הלוי בן שולמית. לרפואת אריאל בן לאה. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת במדבר שנת תשפ"ד. מתחילים בסייעתא דשמיא את החומש הרביעי, חומש הפקודים. היא הפרשה שמקדימה ברוב השנים את חג השבועות. שנים נדירות הפרשה שמקדימה את חג השבועות היא פרשת נשוא, אבל זה דבר נדיר. ברוב השנים פרשת במדבר היא המקדימה, וידועים דברי הטור. כותב הטור את הסימן הידוע שלו: פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו, מנו ועיצרו, צומו וצלו, עמדו ותקעו. הזכרנו כבר לא אחת את דברי השל"ה הקדוש, שמסביר את דברי הטור ואומר שכוונת הטור שסוד החג נמצא בפרשה שלפניו, ולכן צריכים לקרוא את הפרשה הזאת לפני החג. אז לכן בשנה פשוטה קוראים פרשת צו לפני פסח, כי הסוד של פסח נמצא בפרשת צו. בשנה מעוברת הסוד של פסח נמצא בפרשת מצורע, לכן צריכים לקרוא פרשת מצורע. בשבת שלפני חג השבועות הסוד של חג השבועות נמצא בפרשת במדבר, ולכן חייבים לקרוא את פרשת במדבר קודם. נסביר את הדברים ממש בקצרה, על פי מה שביארו רבותינו בדברי הטור. פקדו ופסחו, פרשת צו אחרי זה פסח, זה בא לומר שבפרשת צו טמון קורבן תודה. קורבן תודה, כידוע לכולם, הוא קורבן שמביאים, חוץ מהקורבן עצמו, מביאים 40 לחמים, כאשר כל לחם שוקל עשרון. 20 עשרונים זה הסך הכולל של כל הקורבן תודה, 20 עשרונים. עשרון זה 2.5 קילו, לפי שיטתו של החיזון איש. פירוש דבר ש-50 קילו לחם הוא מביא חוץ מהקורבן. מתוך זה 25 קילו מצות, שכוללים חלות, רקיקים ורבוחה, ו-10 קילו חמץ, כאשר כל לחם שוקל עשרון. במצות, כל 3 מצות שוקלים עשרון. אז 3 מצות מכוונות כנגד לחם אחד, שהוא מביא 30 מצות, 3 מצות במשקל עשרון, מול אחד שיש לך בלחם, גם הוא במשקל עשרון. הכהן לוקח אחד מכל אחד, לחם אחד ו-3 מצות, הוא מוריד 2 עשרונים, אז הבעל הבית מקבל בחזרה 18 עשרונים. 18 עשרונים לפי משקל של 2.5 קילו, זה 45 קילו לחם הוא מקבל בחזרה. הכהן לוקח לחם אחד ו-3 מצות, זה מה שהוא מוציא בסך הכולל, זה מה שיש כאן. אם ככה אני רוצה ללמוד נקודה. קורבן תודה לוקח הכהן 3 לחמים, 3 מצות ולחם אחד, ומחזיר לבעלים 36, והוא צריכים לגמור את זה ביום ולילה עד חצות. והסיבה, כדי שאדם יכנס את כל החברים שלו וכל המשפחה שלו, ויספר להם על הניסים שקרו לו, יקיים, יודו להשם חזור ולפניותיו לבני אדם. כותב אברבנאל, וכך הניסים מוולוז'ין, מעת את זמן אכילתו והרבה בו באכילה, מה המטרה? כדי לקיים את העניין הזה של יודו להשם חזור ולפניותיו לבני אדם. זאת המטרה, עד כאן הדברים. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אנחנו רוצים בעזרת השם ללמוד דבר נפלא. כשהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו להביא קורבן תודה, הקורבן תודה בא על 4 דברים. 4 דברים האלה מצויים בפסוקים שמופיעים במזמור תהילים ק"ז בתהילים: הודו להשם כי טוב כי עולם חזור, יאמרו גאלי השם אשר גאלה מי יצר. ודרך אגב, זה השיר של יום שאומרים בני עדות המזרח בפסח. למה זה השיר שאומרים? בגלל שפסח זה קשור לקורבן תודה. אתה אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא, זה קורבן תודה. מי צריך להודות? אומרת הגמרא בתחילת פרק הרואה, מי מודה? עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. אלה 4 אנשים שמביאים קורבן תודה. היום שאין קורבן תודה, אז אדם כזה עולה לתורה ומברך הגומל. זה מה שיש היום. וסימנך וכל החיים, כמו שמופיע בהלכה, זה הסימן ל4 צריכים להודות. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר נפלא.
פסח הוא חג, שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא על זה שהוציא אותנו ממצרים. על מה אתה מודה שהוציא אותך ממצרים? כותב המהרש"א במקום, במסכת ברכות, במסגרת ארבעה צריכים להודות. אומר המהרש"א, וארבע כוסות בליל הסדר. על מה אתה מביא ארבע כוסות בליל הסדר? אז הגמרא אומרת, כנגד ארבעה לשונות של גאולה. והוצאתי והצלתי בלה, גלתי ולקחתי, אלה ארבעה לשונות של גאולה. ועל ארבעה לשונות של גאולה, אתה אומר תודה רבה לקדוש ברוך הוא, על מה שהוציא אותך. זה ארבעה לשונות של גאולה. יפה מאוד. אלה הדברים. או, תירוץ נוסף, כנגד ארבע פעמים כוס שמופיע בחלומו של שר המשקים. כך מופיע בירושלמי, תירוץ נוסף, במדרש תירוץ נוסף, זה דבר נוסף. אומר המהרש"א, לא. בוא אני אגיד לך, ארבע כוסות בליל הסדר מכוונים כנגד ארבעה צריכים להודות. עוברי ימים, הולכי מדבריות, חבוש וחולה. אלה ארבעה שצריכים להודות. וכולו יתנהו ביציאת מצרים. ביציאת מצרים יש לנו הכל. מה יש לנו? ביום שיצאנו ממצרים, ט"ו בחודש, יצאנו מבית האסורים, כי מעולם לא ברח עבד ממצרים. ביום כ"א עברנו את ים סוף, אז היינו עוברי ימים. אחרי זה הלכנו במדבר עד ראש חודש סיוון, שזה היום, ביום הזה באו מדבר סיני, ביום הזה הגיעו להר סיני. אז ממילא היום הזה הלכנו במדבר במשך חמישה שבועות, שבוע עד שהגענו לים סוף, אחרי זה חמישה שבועות הלכנו במדבר עד שהגענו להר סיני, ואז הלכנו במדבר, אז היה גם הולכי מדבריות. וחוץ מזה, יש לנו חולה שנתרפא. מתי נתרפאו? במעמד הר סיני, נתרפאו כולם, כך אומרים חז"ל. אמר הקדוש ברוך הוא, חז"ל מספרים שמשה רבינו שאל אותו, ריבונו של עולם, למה לחכות כל כך הרבה זמן עד קבלת התורה? הרי כל מה שירדנו למצרים בשביל לקבל תורה, והבטחת לנו ביציאת מצרים, תעבדוני את האלוקים על ההר הזה, הנה יצאנו ממצרים, למה צריכים למשוך כל כך הרבה זמן? תביא אותנו לשם, קבל את התורה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, עדיין לא חזר זיבם של בניי. עדיין לא חזר הצורה החזותית שלהם. חלקם חבולים, חלקם פצועים, חלקם הרי באו בלי ידיים ובלי רגליים ובלי עיניים ולא שומעים טוב ולא רואים טוב. אמר המתין עד שלעת להשם יתאוששו כולם ויחזרו לאיתנם. כמה זמן זה לקח? זה לקח עד מעמד הר סיני. במעמד הר סיני אומרים חז"ל, כל החולים נתרפאו. מי התרפא? מי שלא ראה התחיל לראות, כל החולים רואים את הקולות. אז ראו. כל מי שלא שמע התחיל לשמוע. כל מי שהיה רגליים שבורות, אז זה תוקן, כתוב יעמדו מרחוק. אחד שאין לו רגליים, אז הוא צריך, לא יכול לעמוד. יפה, כל אחד הורה באצבע, אז גם הידיים תוקנו, אז הכל היה מסודר. אז הקדוש ברוך הוא ריפא את כולם במעמד הר סיני, הנך יפה רעייתי. עם ישראל היה יפה, כולו היה מתוקן, לא היה בהם חולי. עם ישראל יצא מתוקן. אם ככה רבותיי עושה, שאתה אומר קורבן תודה, אז עד מעמד הר סיני, אתה אומר תודה רבה על שלושה דברים. ממעמד הר סיני אתה אומר על עוד דבר, על מה? על חולה שנתרפא. כותב הטור בהלכות פסח, נהגו לשים על השולחן שלוש מצות מעיסרון, זכר ללחמי תודה. הטור פוסק שהלחמים שנמצאים על השולחן בליל הסדר, שלוש מצות, מה זה? במשקל של עיסרון. עיסרון זה 2.5 קילו. לשיטת הטור, כל מצה צריכה לשקול 833 גרם למצה. זה המצה. בלשון שלנו, פיצה אקסטרה לארג' בלי הזיתים והגבינה צהובה. זה פחות או יותר הגודל של המצה שדורש הטור. גם אלה שאוכלים מצות רכות, ויש לך 5 מצות בקילו, זה 200 גרם למצה. הוא דורש 4.5 מצות, הוא דורש למצה אחת. מצה אחת שלו. למה? זכר ללחמי תוידו. מה קשור זכר ללחמי תוידו? מה התשובה? פסח הוא לחמי תוידו. פסח מבוסס על לחמי תודה. זה העניין של הפסח, לחמי תודה. הזכרנו כבר בכמה וכמה שיעורים שאברבנאל שואל, אומר שזה הילד שואל בחג הפסח, שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה. הוא אומר, איזה לילה אתה אוכל חמץ ומצה? כמו שאתה אומר, שבכל לילות אנו או יושבים או מסובין, אתה אוכל או יושב או מסובין, אתה רוצה אתה יושב, אתה רוצה אתה שוכב, תעשה מה שאתה רוצה. אבל כשאתה מדבר איתי על מה? אתה מדבר איתי על חג, אתה מדבר על החג של... על חג של אוכלים בין חמץ בין מצה, איך אתה יכול לאכול חמץ ומצה? מה התשובה חמץ ומצה? אתה אוכל חמץ ומצה, אתה יכול לאכול חמץ ומצה? מתי אתה אוכל חמץ? או חמץ או מצה. אז באמת יש אגדות ששינו את זה וכתבו או חמץ או מצה. אבל בהגנות הרגילות כתוב חמץ ומצה. באיזה לילה אתה אוכל חמץ ומצה? התשובה היא, אם זה קורבן תודה, בקורבן תודה אוכלים 3 סוגים של מצות ואחד חמץ. שואל הילד, אבא, אם אתה אומר לי שהמצות האלה, ששמת לשולחן מעיסרון, כמו שכותב הטור, זכר ללחמי תודה, איפה החמץ? חסר חמץ. למה חסר חמץ? כיוון שאין לך חמץ, הלילה הזה יש רק מצה על השולחן.
אז מה פירוש הדבר שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה? אנחנו אוכלים חמץ ומצה, כי יש לך קורבן תודה. אתה אוכל גם שלוש מינים של מצה, ואחד אחד של חמץ. אז יש לך חמץ ומצה. עד כאן הדברים שיש לנו בעניין הזה. אז איפה באמת החמץ? אומר האבא, הלילה הזה אין חמץ. הלילה אוכלים שלוש מצות זכר ללחמת טוידו. מתי מגיע החמץ? בעזרת השם בחג השבועות, יום רביעי הבא חג השבועות, בעזרת השם מבהרה ייבנה בית המקדש, נביא שתי הלחם. שתי הלחם זה הקורבן היחיד שמגיע חמץ. אז זה החמץ, למה זה מגיע שם? למה חמץ אתה מביא בחג השבועות? התשובה שכותב שם, הכלי יקר, כיוון שברגע שלא היה לנו תורה, לא יכלנו להתמודד עם היצר הרע. למה לא יכלנו להתמודד? היצר הרע נקרא חמץ, כמו שכתוב בגמרא, במסכת ברכות. רצוננו לעשות רצונך, ומי מעכב, אמר אל אלכסנדרי, שעור שבעיסה, החמץ, זה הכוונה שמחמיץ. המצה, אין בה חמץ, היא רק קמח ומים, היא לא מחמיצה, זה, אין לה סוג של חמץ. השעור שנמצא שם, החומרים שאתה שם אותם כדי שיתפח הבצק, אלה מחמיצים, אז זה החמץ, היצרה נקרא בשם חמץ, זה היצר שזה, כך הוא נקרא. אז בכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, ברגע שיש לנו תורה, אתה יכול להתחיל לאכול חמץ. עד אז, לא היה חמץ, אבל אחרי זה יש לך כבר חמץ. החמץ הזה אתה יכול לאכול אותו ברגע שיש לך תורה. בראתי יצר הרע, בראתי תורה תבלין. זו התשובה הפשוטה. אומר האוזניים לתורה, הוא לא מתרץ את זה, אבל הוא אומר את זה דרך אגב. אומר האוזניים לתורה, אתה מביא שלושה סוגים של מצה ואחד של חמץ. למה הקדוש ברוך הוא ככה ציווה? גזירת הכתוב, ככה הקדוש ברוך הוא ציווה. אבל בעומק של הדברים, מה מונח? אומר הספר אוזניים לתורה, על שלושה מתוך ארבעה דברים, הגוף של האדם לא נפגע. נסעת בים, הפלגת בים, ברוך השם, עברת בים, הספינה חישבה להישבר, היא כבר הלכה מצד אחד לצד השני, כמו שקרה אצל יוינו. בסדר גמור, רכישה. אבל יצאת, בסוף הספינה הזאת טבעה, וגם אם היא טבעה, אז הוצאת ספינה קטנה, והפלגת בה, הכל עבר בשלום. אז לך לא קרה שום דבר, אתה אומר הגומל, לגוף לא קרה כלום, אולי בנפש קצת נפצעת, אבל בגוף לא קרה כלום. אותו דבר, אדם שעבר במדבר. עבר במדבר, היו עריות, היו תגריסים, אבל לא קרה לו כלום, הרי היה שום ברך הגומל, הכל בסדר גמור. פחד נורא, היו עריות, הוא התגבר, עלה על עץ והרגיש שם קצת תרזן, אבל ברוך השם, יצא בסדר גמור בסוף. אז יצא בסדר, אבל הגוף לא נפגע. אדם שיושב בבית האסורים, בגוף לא נפגע, הנפש שלו נפגעת, הוא לא יכול לצאת החוצה. איפה המקום שהגוף של האדם נפגע? בחולה, חולה, הגוף שלו נפגע, שם הגוף נפגע. אומר הספר אוזניים לתורה, שלוש מיני מצה, כנגד מה? כנגד עוברי ימים, הולכי מדבריות וחבוש. שם, הגוף של האדם לא החמיץ. מצה, אין בה חמץ, יש בה רק קמח ומים, אז היא לא החמיצה. איפה יש לך חמץ? החמץ נמצא במה? בנושא של חולי. שם נמצא, אם ככה נוכל להביא טוב מאוד. אם החמץ זה סמל לחולי, אז מתי אתה יכול להביא חמץ? ביציאת מצרים עוד לא התרפו כל החולים. מתי התרפו כל החולים? מתי? בחג השבועות, שם יתרפו כל החולים. אם בחג השבועות יתרפו כל החולים, אתה מביא שתי הלחם שזה השלמה למה? זה השלמה לקורבן תודה. למה אתה מביא אותו בחג השבועות? לא רק כמו שכותב הטור כדי למה? לתקן את החמץ, אלא זה השלמה של קורבן תודה שהבאת בפסח. בפסח אמרת תורה, תודה על מה? על יציאה מבית האסורים, אתה אומר תודה רבה על זה שעברת את הים והלכת במדבר. אבל החולה שנתרפה עדיין לא היה ביציאת מצרים. ויש מצרד מצרים, כולם עוד הלכו עם עגלות של נכים. מתי עם ישראל יצא ושוקם את הגוף שלו? מתי זה קרה? זה קרה בחג השבועות. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אפשר גם להבין את הרמב"ן. אומר הרמב"ן שהימים שבין פסח לעצרת הם כחול המועד. מה הקשר חול המועד? כי אין חול המועד אחרי שבועות. אין חול המועד. הימים שישה, שבע שבתות שיש לנו בין זה, שבע שבת, שבוע אחד, יש לך פסח. עוד שש שבתות, כותב הרמב"ן בפרשת סמואל, הם כחול המועד. מה פירוש חול המועד? זה מקשר את שניהם ביחד קשורים. אז ההשלמה של חג הפסח נמצאת בחג השבועות. לכן קוראים פרשת צו לפני פסח, כדי לדעת את חובתו של קורבן תודה. ובמעוברת קוראים פרשת צו. מה פרשת מצורע? מה יש במצורע? מצורע, התורה מדברת על לשון הרע. אדם שמדבר לשון הרע, ויות אדם מדבר לשון הרע, אז מה התיקון שלו? התיקון שלו, שלא ידבר לשון הרע. מה עשה? היות ועם ישראל היה לקוי בלשונו, כמו שאמר משה רבינו, אכן נודע הדבר. היות ואכן נודע הדבר, היה לקוי בלשונו. נודע למה עם ישראל סובל יותר מכל אומה בלשון. למה? כי יש בהם דלתורים, מספרי לשון הרע. אז מה התיקון? לתקן את הפה. לכן אומר השל"ה הקדוש במצה עשירה, בדרשה לשבת הגדול, שהפעם הראשונה שמופיעה המילה צרעת בתורה, מופיעה אצל משה רבינו. שם מופיע, והנה ידו
מצורעת כשלג, זה הפעם הראשונה שמופיע המילה מצורע, בידו מצורעת כשלג, וידי עבדו בחיקו, והנה מצורעת כשלג, אז המידה הזאת של צרת נמצא שם בפעם הראשונה. אומר השלה הקדוש, ועם ישראל במצרים סגורים כמו מצורע שסגור מחוץ למחנה, ככה עם ישראל היה במצרים. אז יוצא שכל הגלות הזאת נקראת גלות הלשון, לכן נמצאת גלות הלשון, אומר הארי הקדוש, לכן ירדנו לגלות אצל פרעו, שפרעו נקרא בשם פרה, זה הגלות פרה, יצאנו ממצרים, נקרא הפה, פה, שסך, אז מילא עם ישראל יכל לדבר דברי תורה, לכן אמרנו בהגדה של פסח, לפני שישה שבועות, מה אמרנו? וירד מצרים, האנוס על פי הדיבור, אומר השפת אמת, אנוס על פי הדיבור, פירוש דבר שהדיבור של עם ישראל היה לקוי. בא הרבי מאיזוויצה, כך מביא עמי השילוח, מביא רבי צדוק הכהן מלובלין, במאמרי ערב יום הכיפורים שלו, בפרי צדיק, הוא כותב שהוא שמע מהרבי שלו, הרבי מאיזוויצה, שאמר לו דבר נפלא. אמר לו הרבי מאיזוויצה, אם אתה רואה את דבר הגדה שנמצא במסכת מסוימת, היא שייכת למסכת הזאת, שם היא שייכת. איפה מצאנו? אמר, בוא תראה, דבר מעניין מאוד. מצאנו, אומר, מצאנו שכל ענייני מעמד הר סיני נמצא במסכת שבת. מה זה עושה במסכת שבת? למה דווקא שם? מה התשובה? נמצא במסכת שבת, כי בשבת ניתנה תורה. לכולי אלמה, אומרת הגמרא מסכת שבת, לכולי אלמה, התורה ניתנה בשבת. גם תומר ו', גם תומר ז', זה היה בשבת. יפה מאוד. אז לכן הסוגיה הזאת נמצאת במסכת שבת. נגמר דוגמה נוספת, מסכת פסחים. כל ענייני קדושת הפה נמצא במסכת פסחים. אומרת הגמרא, בוא ותראה כמה העריכה התורה ולא כתבה את המילה תמא. ומן הבהמה אשר איננה טהורה היא. יביא 2-2. למה צריך לטעות? תכתוב מן הבהמה הטמאה. מה צריך לטעות מן הבהמה אשר איננה טהורה? אלא התורה העריכה וכתבה בערכה. למה? כדי לא להוציא את המילה תמא מהפה. אז התורה העריכה, לא כתבה את המילה תמא, אלא הדברים שכתובים. אם ככה רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין דבר נפלא. אם אתה כותב מן הבהמה אשר איננה תורה, התורה לא הוציאה מהפה של התמה, מהכתוב תמה, רק מאוחר יותר כדי לדבר בלשון נקייה. זה בדף ג' עמוד א'. בדף ג' עמוד ב' אומרת הגמרא, שאחד הכהנים אומר שהוא קיבל מלחם הפנים, חתיכה, מה הגודל של החתיכה? כזנב הלטה. אומרת הגמרא, בדקו אחריו ומצאו שמץ של פסול. ככה לא מצאת משהו אחר להגיד רק זנב הלטה? תגיד, קיבלתי חתיכה כמו גפרור. למה צריך להגיד זנב הלטה? קיבלתי כמו יטריה. איך אומרים? יטריות בודד, איך אומרים? יטריה, נכון? יטריה, יופי, קיבלתי חתיכה בגו יטריה. למה אתה צריך להגיד בגודל של זנב הלטה? אלא השימוש הזה מלמד שמה שאתה פסול. למה זה נמצא במסכת פסחים? ענייני הפה נמצאים במסכת נדרים. נדרים, אדם נודר, נהיה קדוש, שם זה הסוגיה של קדושת הפה. למה אתה נכנס כאן באמצע מסכת פסחים? אלא, אומר הרבי מאיזוויצה, היות וירדנו למצרים בגלל חטאי הלשון, ועם ישראל יצא מצרים מתוקן מחטאי הלשון, לכן הגמרא מביאה ענייני קדושת הפה בתחילת מסכת פסחים. זה היסוד הגדול שכתוב כאן בסייעתא דשמיא. אם ככה, למדנו כאן יסוד נפלא ביותר בנושא הזה. אם ככה, נשאלת השאלה ממילא, שאלה יפה מאוד. רבותיי, אומר לנו הטור, בשנה מעוברת חייבים לקרוא פרשת מצורע לפני פסח. מצורע, למה? כי מצורע זה ענייני קדושת הדיבור. ועם ישראל לקוי בלשונו, יכן ירדנו למצרים. כל אחד ישאל את עצמו שאלה מאוד פשוטה. אז למה דווקא בשנה מעוברת? אם ירדנו למצרים, לא ירדנו בשנה מעוברת. ירדנו, אתה אומר תחליט. בשנה פשוטה אתה קורא פרשת צו. למה? כי שם נמצא קורבן תודה. אז שם זה נמצא. בשנה מעוברת אתה קורא מה? פרשת מצורע. למה? למה פרשת? כי דיברנו לשון הרע. יפה מאוד. דיברנו לשון הרע רק בשנה שהייתה מעוברת, או דיברנו לשון הרע גם בשנה מעוברת, גם בשנה שאינה מעוברת. מה זה קשור? העניין של פרשת מצורע לפני פסח בשנה מעוברת, כי החטאים שלנו היה חטאי הלשון. היינו ירדנו למצרים בכל מצב בגלל חטאי הלשון. אם אתה לוקח את השיטה שירדנו למצרים בגלל ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, זאת הסיבה שירדנו למצרים, אנוס על פי הדיבור, למרות שהאלשיך הקדוש כותב שזה לא יכולה להיות הסיבה. כך כותב האלשיך הקדוש תחילת פרשת שמות. כותב האלשיך הקדוש, ראוי לדרוש ולטור בחוכמה, מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ הם, היעקב בניו ועזהו למצרים, ואל תאמר לי שירדנו למצרים בגלל לשון הרע, וירדנו למצרים בגלל ששנו האחים את יוסף. לא יכול להיות, אם ככה, בנימין אין לו מה לחפש במצרים, כי בנימין לא עשה שום דבר לאחים שלו, הוא לא עשה שום דבר ליוסף, הוא לא דיבר לשון הרע, והוא לא שנה אותו, אז אם אלו צריך להישאר בארץ ישראל, אמור לרדת למצרים.
אומר, אם ככה חייב להיות שישנה כאן סיבה נוספת. כמובן, זה וזה. ירדו 11 שבטים, ירדו. אבל למה בנימין ירד? אז הוא אומר, בנימין ירד בגלל סיבה נוספת, שלא קשורה ללשון הרע. ואז הוא מחפש את הסיבה. אז ירדו למצרים. אז למה דווקא ירידה למצרים נעשית בצורה הזאת? ירידה למצרים בגלל לשון הרע בשנה מעוברת. התשובה פשוטה, אני אומר אותה בקצרה, זה לא הנושא שלנו, רק כדי לפתוח את הנושא. רבותיי, יש בספר האשכול, ספר האשכול, הוא כותב דבר יפה מאוד. רבותיי, מי המספר לשון הרע הראשון שהיה בעם ישראל? בעולם, לא בעם ישראל. מי המספר לשון הרע הראשון? הנחש, כולם יודעים להגיד נחש, ושמים עליו את כל הצרות. יפה מאוד. אתם צודקים מצד אחד, אבל מצד שני זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי כתוב בתורה, בתורה הקדושה כתוב, שבא הנחש לחווה, ופיתה אותה לאכול מת הדעת, ואמר לה שכל מה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מת הדעת, כי כל אומן שונא בני אומנותו, והקדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה. ויודע הקדוש ברוך הוא לא רוצה קונקורנציה, אז מה הוא עשה? לכן מה? אמר לכם לא לאכול מת הדעת, מן העץ הזה אכל וברא עולמות. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אמרת עליי לשון הרע? שאני לא רוצה קונקורנציה, חייך אני מביא לך צרעת. ולכן כל החברבורות שנמצאים על הנחש, הכתמים האלה, זה הכל עונש שהקדוש ברוך הוא נתן צרעת הנחש. יש הרבה אנשים שקונים את הצרעת הזאת והולכים עם זה בנעליים ובתיקים. אבל זה צרעת, בן אדם מתגאה בצרעת, מוכן הרבה כסף לשלם על הצרעת הזאת, השם ירחם. אבל בכל אופן, זו צרעת, הנחש שיש לו את הזה, זה צרעת, כך כתוב בחז"ל, פרשת מצויו. יותר רבותיי, שהנחש היה מספר לשון הרע הראשון, אומר האשכול זה לא נכון. המספר לשון הרע הראשון בבריאה הייתה הירח. זה המספר לשון הרע הראשון. למה? בא הירח ואמרה לקדוש ברוך הוא, אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד. מה זאת אומרת שני מלאכים משמשים בכתר אחד? את אומרת שאת לא יכולה להיות איתה ביחד, כן? אם את אומרת אין שני מלאכים משמשים בכתר אחד, מה זה אומר? שאת לא יכולה איתה, והיא לא יכולה איתה. מי אמר לך? מי אמר לך? מה את אומרת? את יכולה להגיד, אני לא מסתדרת איתה. זה בסדר גמור. בני זוג אומר, הוא צדיק תמים, בומבוניירה. אני איתו לא יכולה. מי הבעייתי? אני הבעייתי. אני לא יכול. אני לא יכול להיות שתיים ביחד. אז אתה שם את האשמה על עצמך. שהיא אומרת, אין שני מלאכים משמשים ברשת אחד, היא אומרת, היא לא רוצה אותי, ואני לא רוצה אותה. אז זה הדדי, זה לא נכון. שאלת את השמש? השמש אמרה לך את זה? לא אמרה לך, אז מה את מדברת עליה? יוצא שהמספר לשון הרע היה מי? הירח. מה כתוב בתורה? כתוב בתורה מאורות, ויעש את המאורות, מאורות חסר. מם א' ר' ת', מאורות חסר. אומר רש"י, למה כתוב מאורות? אין מאור בלי ו'. אין מאור, אור זה תמיד עם וו. מאורות תמיד יש וו אחד. פעם אחת בתורה כתוב מאורות חסר. מם א' ר' ת'. לא בגלל שהוא הקטין, לא בגלל הקטנה. מאורות זה לשון מאירה, זה לשון כללה. מאירה, נכון? ארור, זה השון של מאירה. למה מאור מאירה? אומר רש"י במקום בשם חז"ל, ביום רביעי, ביום שהקדוש ברוך הוא תלה את המאורות, נולד בעולם כללה. מה הכללה שבאה לעולם? איזה כללה באה לעולם? מה? מיטה שקוראים לה אשכרה. אשכרה נולד ביום רביעי בשבוע. עוד לא נבראו בני אדם. בן אדם עוד לא נברא. עוד לא נגזר עליו עונש מוות. אני אמרתי, אלוקים אתם, ובני עליון כולכם. ככולם ישריך אדם וחי לעולם. וכבר נולד מוות שנקרא אשכרה. שהגמרא אומרת את זה במסכת. במסכת, אומרת הגמרא, במסכת ברכות. 903 בדקי מיטה יש בעולם, כך אומרת הגמרא, 903 בדקי מיטה יש בעולם, קשה שבכולם מיטת האזכרה, קלה שבכולם מיטת נשיקה. הגמרא מונה בסך הכל שישה אנשים שמתו במיטת נשיקה. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ומרים. ככה מונה הגמרא, שישה במיטת נשיקה. אמנם יש הרבה אנשים שיודעים לומר, אבא שלי מת במיטת נשיקה, סבתא שלי מתה בנשיקה, זה יכול להיות מלא נשיקות, אבל זה ממלאך המוות. בגמרא כתוב, נשיקה מהקדוש ברוך הוא רק שש, יש כאלה שרוצים לומר שצדיקים מתים במיטת נשיקה, ראיתי כמה שמביאים את זה. אבל הגמרא מביאה רק שישה אנשים, לא האדם הראשון מת במיטת נשיקה, לא נוח איש צדיק תמים מת במיטת נשיקה, שום אחד מהשבטים לא מת במיטת נשיקה, למרות שאמרם אבי משה, אמרם אבי משה, לא היה בו שום חטא, בנימין בן יעקב לא היה בו שום חטא, לא כתוב שהם מתו במיטת נשיקה. לקבל מיטת נשיקה זה מה שנקרא המתנה הכי יפה שהקדוש ברוך הוא יכול לסיים את חייו של מישהו. יש לנו שלושת בני אמרם זכו, אמרם עצמו לא זכה.
אברהם, יצחק ויעקב זכרו, בנימין בן יעקב לא זכה. אם אתה אומר שכל הצדיקים, אז תכתוב כל הצדיקים, אז מה אתה מונה את השישה? תכתוב כל הצדיקים מתו במיתת נשיקה. הגמרא לא נתנה את הפריבילגיה הזאת, היא נתנה שישה ולא יותר. אז מיתת נשיקה זה לא דבר שכל אחד מקבל אותו. ראיתי כמה שאומרים שמעט כל הצדיקים מתים, אני לא יכול להגיד לכם, אין לי מושג, אבל זה מה שכתוב. רבותיי, אם ככה למדנו כאן יסוד נפלא, שהמוות הזה שנקרא אסכרה, שהוא הקשה שבכולם, נולד ביום רביעי בשבוע. אומרת הגמרא, זה המוות הקשה מכולם, תופס אותך מהמעיים, עולה למעלה וחונק את האדם. חניקה זה מוות היום ונורא. בן אדם מחפש אוויר, מחפש כל הזמן אוויר. זה החניקה, זה מיטה שחונק את האדם. גמרא בשבת, דף למד ג', אומרת הגמרא, אמרה שואלת על מה מקבלים את האסכרה. אחד הדברים שהגמרא מביאה מיטת האסכרה, על מה הוא בא? על מה הוא בא, אומרת הגמרא? מקבלים אותו על אבון לשון הרע. כך אומרת הגמרא בשבת, דף למד ג', מקבלים אותו על לשון הרע. אומרה שמאורות חסר כתיב, מם א' ר' ת', למה? כי באותו יום נולדה מאירה בעולם, כללה ירדה לעולם. איזה כללה ירדה לעולם? המוות שנקרא אסכרה, זה הכללה שירדה לעולם, המוות שנקרא אסכרה. רבותיי, אלה הדברים, נוכל בעזרת השם להבין דבר נפלא. המאורות שעליו מדברים, זה המוות שנקרא אסכרה. אסכרה, ממה נופל? אסכרה בתינוקות, מוות בהריסה, שמת בהריסה ממיטת חנק, זה נולד ביום רביעי בשבוע, שם זה נולד. זה המקור של הלידה שלו, אסכרה הזאת. אם ככה רבותיי נוכל להבין טוב מאוד, אומרת הגמרא במסכת תענית, שאנשי המעמד שהיו מתכנסים, היו מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשות, כל יום את הבקשה שלו, ביום רביעי בשבוע, מה היו מתפללים אנשי מעמד? גמרא במסכת תענית, מה? שלא תיפול אסכרה בתינוקות. מה ביום רביעי? כי ביום רביעי זה היום שבו נולד האסכרה. האסכרה נולד ביום רביעי, אז לכן ביום רביעי עיקר התפילה הייתה שלא תיפול אסכרה בתינוקות. אם ככה רבותיי נוכל להסביר דבר נפלא בסייעתא דשמיא. אם אתה אומר שהמוות של האסכרה בא ביום שבו הירח דיברה לשון הרע על השמש, אם היא דיברה לשון הרע על השמש, אחד הדברים שקרו כתוצאה מזה שהירח דיברה על השמש, מה אמר הקדוש ברוך הוא? אמר לירח, הקטיני את עצמך, בבקשה תתקטני. ובעצם זה שהתקטנה, מה קרה? נוצר פער בין השמש לירח. מה הפער בין שנות החמה לשנות הלבנה? מה הפער? 11 יום. יוצא שבשלוש שנים, מה הפער? שלוש חודש, זה הפער, 33 ימים. זה הפער. אז אם הפער הזה 33 ימים, אז יוצא שהשנה המעוברת ממה נולדה? ממה נולדה השנה המעוברת? מהלשון הרע שאמרה הירח על השמש. אם היא נולדה כתוצאה מזה, תוכל להבין גם מה אתה אומר בימים של שנה מעוברת, הוא לכפרת פשע. מה זה כפרת פשע? מה אתה מוסיף את זה? איזה כפרת פשע? איזה פשע יש בשנה מעוברת שאין בשנה פשוטה? אותם פשעים שאתה עושה בשנה פשוטה יש לך שנה... לא, כפרת פשע ממה שקרה כתוצאה מעיבור השנה. יש הרבה סיבות לעיבור השנה. אחד הסיבות, ההבדל של שנות יחמה לשנות לבנה. כתוב שמור את חודש האביב, צריך להיות הזמן של האביב אחרי פסח. אם זה לא, מעברים את השנה. פירוש הדבר שהתוצאה שבה השנה מעוברת העולם, ממה היא נולדה? ממה היא באה לעולם? כתוצאה ממה? מהלשון הרע. אם ככה תוכל להבין שרק בשנה מעוברת קוראים פרשת מצורע לפני פסח. למה? כי לשון הרע יש לנו כל השנה. יש לנו כל שנה, אבל מתי נולד העיבור של השנה? מהלשון הרע שאמרה הירח על השמש. אם הירח על השמש, אז מה? אז כתוצאה מזה נולד עיבור שנה. אם נולד מזה עיבור שנה, אומר הטור, חייבים לקרוא לפני פסח בשנה מעוברת פרשת... מאיזה פרשה? פרשת מצורע. למה? כי יש לך צרת הזאת באה דווקא מתי? דווקא בשנה מעוברת. אלה הדברים שאומרים המפרשים, כך מופיע בספר האשכול עם תוספות נפלאות. יוצא שהשנה המעוברת זה הדבר שבא כתוצאה מלשון הרע. אומרת הגמרא, לכן קוראים, אומר הטור, לכן קוראים פרשת מצורע לפני פסח בשנה מעוברת. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. עכשיו ניגש אלינו, אומר הטור, חייבים לקרוא פרשת צער, פרשת במדבר לפני חג השבועות. למה? מה יש פרשת במדבר? בפרשת במדבר יש את המניין של בני ישראל. מונים את בני ישראל. קדוש ברוך הוא אמר, שאו את ראש כל אחד משפחותם לבית אבותם, כל זכר לגולגולותם, קדוש ברוך הוא מצווה לספור אותם. הספירה הזאת באה לפני חג השבועות. מה יש בספירה הזאת? אז כבר הזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר, דיברנו על בן אדם שאומר, ערכו של פלוני עליי. אדם אומר, כמה שהוא שווה אני נותן. ואין הבדל בין אדם שיש לו בריא בגופו לאדם שחולה בגופו.
באדם שיש לו שכל ללמוד תורה או אין לו שכל ללמוד תורה. אדם שהוא מה שנקרא מטפל במרגליות או אדם שהוא שומר קישואים. כולם מחיר אחיד, 50 שקל. כולם מחיר אחיד, מ-20 עד 60, כולם 50 שקל. 50 שקל זה לא 50 שקל, זה לפי הערך של הכסף. לפי הכסף היום אחד אומר ערכו של פלוני עליי, זה בערך 5,000 שקל. היום פדיון הבן עלה מ-300 שקל שנה שעברה פדיון הבן, עלה ל-530 שקל פדיון הבן. מי שפודע היום את הבן שלו, משלם על 5 סלעים, משלם 500, ולא יודע, שבוע שעבר היה בערך 530 שקל, עלה 5 סלעים, לפי הערך של הכסף באותו יום. זה כל הזמן עולה, הכסף מאוד התייקר. אם ככה בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל להבין דבר נפלא. הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לך, מה אתה שווה? אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אני מבקש ממך לספור את עם ישראל. מה אתה מספר לך לספור? הקדוש ברוך הוא צריך עדכון. אם למשרד הפנים יש עדכון כל דקה כמה נולדים פה, נכון? אתה מקבל כל דקה, מעייני הישועה ברוך השם, כל דקה לידה, נכנס למחשב. שערי צדק כל דקה במחשב, לניאדו במחשב. אתה יודע, אונליין, כמה נולדו, נכון? יש לך בן אדם שמת, אונליין זה נרשם במחשב. פעם זה לקח חודשיים עד שבית התפסים ואישור. היום אתה מת, אחרי דקה מחשב בפנים, זה נחסם, הבנקים נחסמים, נכנסת לבית חולים, כן? נכנסת עם אישור, יש לך רכב נכה, הנכה מת, אתה לא יכול לצאת. נסגר השער, אתה יכול להגיד ברוך נפשי, נגמר הסיפור. על המקום מעודכן המחשב שהאיש בר מינן, וזה לא מתורם יותר. זהו, אתה צריך לשלם כסף. זה רק הבאתי דוגמה קטנה שסיפר לי מישהו, שפירוש דבר, על הרגע אתה מעודכן, הבן אדם איננו. כמו שפעם היה על הרגע. אתה מעודכן שנולד, היום על הרגע מעודכן שהוא לא פה. נחסמים כל העניינים. אז הקדוש ברוך הוא לא יודע מי נמצא פה. אתה צריך להתקן אותו. הוא יודע כל רגע נתון מה אתה עושה ומה אתה חושב ומה אתה רוצה לעשות ומה אתה מתכנן. אז הוא לא יודע מה המספר של עם ישראל. בבקשה תספור אותם. מה אתה צריך לספור אותם? אני לא יודע את המספר. הקדוש ברוך הוא אומר, אדרבה, משה רבינו אומר, איך אני אכנס לתוך האוהל? אני צריך לספור את הלווים מבין חודש ומעלה, איך אני אדע? אומר, אל תדאג, תעמוד בחוץ, אני אגיד לך את המספרים. ריבונו של עולם, אם אני צריך להגיד בחוץ, תגיד את המספרים, תגיד לי את כל המספרים, אני ארשום, אני אגיד לך מה אמרת לי, ולא יודע, שמה צריך לספור אותם. מה המטרה? הרי בן כה בת כה אומרת. אם בת כה אומרת, אז למה אני צריך לבוא? תגיד כמה יש, והכל בסדר גמור. למה צריכים לספור אותם? מה התשובה? לקדוש ברוך הוא יש עניין לספור את ישראל. ותראו דבר פלא. רבותיי, פלא פלאי פלאות. בגמרא במסכת סוטה, אומרת הגמרא, בדף י"ג עמוד ב', שהקדוש ברוך הוא נשא הספד על משה רבינו. הקדוש ברוך הוא הספיד אותו. מה הספד? אומרת הגמרא במסכת סוטה, דף י"ג עמוד ב', הקדוש ברוך הוא אומר, מי יקום לי מרעים? מי בהמשך מה כתוב? מי יתייצב? יפול לאבן. אומרת הגמרא, שמואל אמר, מה היה הספד של הקדוש ברוך הוא? מי כחכם ומי יודע פשר דבר. רבי יוחנן אמר, החוכמה מעין גמרא פסוק בספר קהלת. רב נחמן אמר, ויעמד שם משה. סמליון אמר, מה זה סמליון? רש"י כותב שם חכם. ככה רש"י כותב. תוספות למעלה, יש שם תוספות של שלוש שורות. אומר, אחד אמר שם חכם, ואחד אמר שם של מלאך. מלאך קראו לו סמליון, וקראו לרב הזה על שם המלאך הזה. יש גם עוד מלאך אחד שנקרא בשם תמליון. מופיע בגמרא במעיל לדף י"ז, שם קוראים לו תמליון, אבל זה לא מלאך, זה שד. הגמרא מדברת שם שהוא בא לעזור לרבי שמעון בר יוחאי, שיכנס בתוך הבת של הקיסר, והשתגע, אז הוא בא ואמר, אני יודע לחלץ אותה, וככה הוא פיתל את הגזרה, שלא ימולו, ושלא ישמרו שבת, ושלא ישמרו טהרה. זה עשה רבי שמעון בר יוחאי עליו, שהוא פגש את תמליון, כתוב שרבי שמעון בר יוחאי התחיל לבכות, אמר, הגר שפחת אברהם אבינו, באו למלאכים, לי באים שדים באים לי, זה מה שבאים לי. אומר, למה אני לא רואה מלאכים? לגברת הגר באו מלאכים. עוד מלאך ועוד מלאך ועוד מלאך ועוד מלאך. אני הולך להושיע את ישראל, מגיעים לי שדים. זה מה שהוא התלונן, רבי שמעון בר יוחאי. טוב, אז זאת המידה של רבי שמעון בר יוחאי. רבותיי, אם אלה הדברים, בואו נלמד כאן דבר נפלא. אומר שם תוספות, השם הזה סמליון זה שם של מלאך. יפה, מישהו קודם אמר לי בשיעור, סמליון, תמליון, העיקר בסוף יש מיליון. מה זה משנה? איך זה מפה, משם, העיקר בסוף יש מיליון, וזה הדבר העיקרי. טוב. רק מה שנקרא, המילתא דבדיחותא. רבותיי, בואו נראה דבר נפלא ביותר. אמר סמליון, אמר הקדוש ברוך הוא וימת שהמשה ספרה רבה דישראל. הקדוש ברוך הוא צפה את משה רבינו, מה אמר? היי רבו איסא, הסתלק לבית עולמו, ספרה רבה דישראל, משה רבינו, נויסא נטוירו, ספרה רבה דישראל. אומרת הגמרא, תנא רבי אליעזר הגדול אומר, 12 מיל על 12 מיל,
כנגד מחנה ישראל, הייתה בת קול משמיעה ואומרת, וימת שם משה ספרה רבה די ישראל. הקול הזה של האתפד, של הצעה הקדוש ברוך הוא, על מוישה רבינו ספרה רבה די ישראל, שמעו אותו בכל מחנה ישראל, בכל מקום שמעו ספרה רבה די ישראל. רבותיי, מה זה ספרה רבה די ישראל? מה זה ספרה רבה די ישראל? הוא מדבר, הוא כתב את התורה. לא, משה רבינו כתב את התורה. אז אם הוא כתב את התורה, יש לך סופר יותר טוב מזה ממשה רבינו? כתב את התורה. יש רק שאלה, מי כתב את האותיות האחרונות של וימת שם משה? אם משה הקדוש ברוך הוא אומר לו ומשה כותב בדמע, מחלוקת בגמרא, אדם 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 שם היה. אבל משה רבינו, ספרה רבה, שומע מפי הקדוש ברוך הוא וכותב על זה. לא, אתה תשאל מהגמורה שאומרת שמשה רבינו כתב ספר פרשס בילום, מה המיוחד? אז צריך לדעת את הגמרא הזאת לבאר אותה, אבל בכל אופן זה מה שכתוב בחז"ל. משה רבינו נקרא ספרה רבה. כותב המהרש"ו, כותב שם המהרש"ו, אתה יודע מה זה ספרה רבה? הדבר הראשון אומר את התירוץ, ספרה רבה, הכוונה שכתב את התורה. תירוץ שני אומר לנו המהרש"ו, ספרה רבה די ישראל, שמשה רבינו ספר את עם ישראל פעמיים. שמעתם? ספרה רבה די ישראל, מה הקדוש ברוך הוא משבח את משה רבינו? הוא ספר אותם. אין לך הספד יותר מזה? משה רבינו ספר אותם פעם אחת בשנה השני, ופעם אחת בפרשת פנחס, שהוא מחזיר אותם, מעביר אותם ליהושע בן נון, אומר רש"י, קיבל את הסחורה, מנה אותם, מחזיר את עם ישראל, הוא שוב פעם מונה אותם. על זה נקרא משה רבינו ספרה רבה די ישראל. כך אומרים חז"ל, ספרה רבה די ישראל זה משה רבינו, אומר המהרש"ו, שספר את בני ישראל פעמיים. רבותיי, פלא מופלא, זה מה שמצאת להגיד על משה רבינו? ספרה רבה די ישראל, כי הוא ספר אותם. את השאלה הזאת ראיתי בספר של הרב דינר, היה רייבל בלונדון, כמדומני הספר נקרא מקדש מלך, אם אני לא טועה, ראיתי את זה, הוא אומר שם תשובה יפה. ספרה רבה די ישראל, אומר זה לא רק שהוא ספר אותם. ספרה רבה די ישראל פירוש הדבר שהוא ספר כל יהודי, לא שהוא ספר אותם, הוא ספר כל יהודי לא מהמספרים שמתחילים בשנת השנייה לצאתה מארץ מצרים. מוישה רבינו שהיה בן 20 וראה יהודי סוחב חבילות על הגב, מה עשה מוישה רבינו? סידר לו את החבילות על הגב. מוישה רבינו ראה יהודי שקיבל מכה בבלוקים ויש לו דם על הרגל, מרשה שים את הרגל פה אני אשים לך את המצחה דרמה גרמבי, נשים לך אותה פה על הרגל, תמרח ונסגור לך את הפצע. יפה מאוד. משה רבינו חבש אותם, אז משה רבינו חבש פצעים. התקין להם על הגב את החבילות. משה רבינו בא לפרעה, אמר צריכים לתת להם חופש. נתן להם חופש יום אחד. אז משה רבינו ספר כל יהודי, ולא משנה לו מאיזה עדה, מאיזה קהילה, כולם אצלו שווים. הכל מאוחד, הכל שווה. אז משה רבינו ספר, לא הכוונה ספר אותם פעמיים. הוא ספר כל יהודי מתחילתו. לא רק שהוא ספר יהודים, אתה יודע את מי הוא ספר? הוא ספר גם כבשים. איפה? שכבש אחד, גדי אחד ברח מהעדר של יתרוי, אז מה הוא עשה? משה רבינו לקח אותו על הכתפיים. מחייך, מה אכפת לך מהכבש? תגיד, אני תרוץ, מה קרה לך? מה אתה סחוב אותו על הכתפיים? לקחת 70 קילו על הכתפיים? מה? משה רבינו אומר, מסכן, הבחור רץ כדי לשתות משהו. אני לא ידעתי שהוא צמא, אחרת הייתי נותן לו לשתות סודה עם חצי לימון מלמעלה, שיהיה לו סודה. מה? ידעתי שהוא ירוץ מסכן, לוקח אותו בחזרה, משה רבינו סוחב, אף אחד לא היה שם. זה אף אחד. אתה עושה תיבות טובות לבעלי חיים, אין שום דבר. רק הפוליטיקאים מצטלמים עם כבשים להראות שהם דואגים לבעלי חיים. זה מה שהם עושים פרסומת, שהם יודעים לפני הבחירות, אנחנו מתנו לחיות למות. בקיצור, עושים אגודה, וברוך השם, לקחת את כל אלה לצלם. משה רבינו לקח אותו על הכתפיים, אף אחד לא היה שם, אין תמונות, וכבשים לא יודעים להכיר טובה. מחר בבוקר שיבוא משה רבינו לעדר, הכבש לא יגיד, או, רב מוישה שקוייך, היה פנטסטי הטיול על הגב שלך. יותר מהכלל, שום דבר, הוא לא רואה אף אחד ממטר, לא עושה שום דבר. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה יודע לספור בעלי חיים. אתה יודע לספור את העם שלי, אתה תהיה מנהיג, אומרים חז"ל. וכן דוד המלך, אומר המדרש, ויקחהו ממכלאות צאן. משה רבינו ספר כל יהודי, זה מה שעשה משה רבינו. תסתכלו בבקשה ברדל ובמהרזו על הפסוק הזה שמשה רבינו לקח את הכבש על הכתפיים. שואל המהרדל, שואל המהרזו שם במקום, שם במדרש בתחילת שמות, מה הסיפור? מה הסיפור? אני רוצה לשאול שאלה יותר קשה, בלי לתרץ אותה. שואל הבר מוישה מאושרו, בדרשה שהוא נתן למורים, נתן דרשה למורים באולמי אוהל שם בתל אביב. שאל הרבי מאושרו, זכר צדיק לברכה, זה לא כתוב בבר מוישה. קראתי את זה פעם במאמר בעיתון המודיע, שם קראתי את זה. הבר מוישה מאושרוב שאל שאלה בכנס של מורים.
הוא שאל שאלה, תגיד, משה רבינו השאיר 100 כבשים של יתרו, ורץ אחרי כבש אחד שברח. הוא אומר, אני לא מבין, ככה עושה אדם אחראי? ככה עושה אדם אחראי? משאיר 100 כבשים לבד, ואחרי זה אחרי שפסה לאחד, אחרי כבש אחד, ואם יבוא זאב, יאכל פה 5, אז מה הרווחת? הוא אומר, כל אחד שמשחק משהו במשחק יודע שמקריבים חייל כדי להציל את הטורה. מה אתה עושה? לא הבנתי. אתה הולך, מקרים, רץ אחרי כבש אחד, כי בשביל מה? משאיר מאחוריך עדר של 100? מה התשובה? נו, נפלא ביותר. אז הוא רצה להגיד שהאחדות, שיש כיתה שלמה, כיתה מוגנת. הבודד שברח והבודד שנפל, לא צריכים לדאוג. זאת הדאגה שלנו. כך אמר רבי משה מאושרוב, זכר צדיק לברכה. אומר הרד"ל, אומר המארזו, אתה יודע מה כתוב כאן? מוישה רבינו רצה להנחיל לנו. מים זה טוירו. אין מים אלא טוירו, שנאמר אוי כל צמא לכו למים. מים זה טוירו. עם ישראל נקרא בשם כבשים, שנאמר ואתם צוני צאן מרעיתי. אדם אתם. והנחיל לנו מוישה רבינו לדורות, לרוץ אחרי כל יהודי שרוצה ללמוד תורה. אחרי כל יהודי שרוצה ללמוד תורה, מגיע חג השבועות. אתה רוצה לדעת, להנחיל, מה? אתה רוצה להידמות למשה רבינו? מה הדמיון למשה רבינו? אתה יודע מה הדמיון? לרוץ אחרי כל אחד להנחיל לו תורה. לנסוע לכל מקום שאתה יכול להרביץ תורה. ללכת ללמד יהודים, לקרב אותם לעבודת השם. זה תפקיד של משה רבינו. זה התפקיד של כל יהודי בעם ישראל, אומר הרד"ל. וזה מה שהקדוש ברוך הוא רצה להנחיל לנו. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה לומר דבר נפלא. בא הקדוש ברוך הוא בפרשת השבוע, אומר, בבקשה, תספור את בני ישראל. בשביל מה צריך לספור את בני ישראל? מה, אתה לא יודע את המספר? אני יודע את המספר יותר טוב ממך, אני מעודכן אונליין. אז מה אתה רוצה? דבר אחד אני רוצה. שמה? אני רוצה שתדעו שאני סופר אתכם. אתם מכירים את המידה הזאת? יש מילה כזאת. הוא לא סופר אותי. אתה מכיר את המידה? לא סופר אותי. בבית אומר, אשתי לא סופרת אותי. אבל אני לא סופר אותי. מה זה לא סופר? כאילו אני אוויר. אומר הקדוש ברוך הוא, תזכרו, אני יודע את המספר שלכם. אני לא יודע, מעודכן אונליין בתוך זקה. אז מה צריך לספור? בשביל דבר אחד, תסתדעו שאני סופר אתכם. אתם חשובים לי. כל יהודי, מה סופרים? אף אחד לא סופר גפרורים, נכון? אתה קונה חבילה, לא יודע כמה יש בחבילה. פעם ספרת כמה יש בחבילה? אם כתוב 40 גפרורים, לא יודע כמה יש, 40-50 גפרורים. ראית פעם מישהו פותח את זה ואומר, בוא נספור אם יש? אף אחד לא. למה אתה לא סופר? זה לא מעניין אותך. יש גפרור יותר, גפרור פחות, מה זה מעניין אותך? אתה סופר גרגירים של אורז? אולי תנתנו לך גרגיר פחות. הוא אומר, לא, זה ככה ופחות, מה אתה משנה? אבל אם היה יהלומים, היית סופר, קיבלת 40 יהלומים של קראט, אתה לא אומר, הוא כתב 40, יש 40, מה אתה עושה? אתה מוציא אותם, סופר, שם על המשקל, הוא כותב לך, יש לך פה 42.3 קראט, אתה שם על המשקל, יש להם משקלים כאלה יפים בבורסה, אתה שם אותם בפנים, ומודד, יפה מאוד, אתה עושה באמת לי, הכל בסדר גמור, אחרי אתה פותח את החבילה, את הבריפקה, ומתחיל לראות אם היהלומים בסדר או לא. מה אתה סופר? כסף אתה סופר. יהלומים אתה סופר, אבנים טובות ומרגליות אתה סופר. אף אחד לא סופר גפרורים. אף אחד לא סופר. למה אתה לא סופר? זה לא מעניין, גפרור פחות, גפרור יותר. יהלום פחות, יהלום יותר משנה. כסף, שטר אחד פחות, שטר אחד יותר, משנה. אומר הקדוש ברוך הוא בבקשה, אומר למשה רבינו, לפני חג השבועות תסביר לעם ישראל, מה? שאני סופר אותם. שידעו שאני סופר אותם. שידע כמה האדם הזה יש לו ערך. ערך, שלא תחשוב, אני לא שווה כלום. אין יהודי שאין לו ערך. אין יהודי שאומר, אני לא יכול ללמוד תורה. אין דבר כזה. למה אין דבר כזה? כי אם הקדוש ברוך הוא סופר אותך, סימן שהקדוש ברוך הוא מעריך אותך. הקדוש ברוך הוא יודע את הכוחות שטמונים בך. יש תנאים לקבל את התורה. צריכים מה שנקרא להתפלל, יש תנאים לקבל את התורה, לבקש, להתחנן, אבל אין יהודי שלא שווה. רבותיי, כולנו יודעים, דן, הבן של יעקב אבינו, דן, נכנס ליעקב אבינו, נכון? נכנס ליעקב אבינו. אני סתם רוצה לעמוד על זה. רבותיי, את מה סופרים? שבט דן, ספרו אותם או לא? ספרו אותם? למה אתה סופר אותם? למה אתה סופר אותם? כתוב בחז"ל, כולם עובדי עבודה זרה. כך כתוב בחז"ל. הענן פלט אותם החוצה. הענן פלט אותם החוצה, היו בהם עובדי עבודה זרה. מי סחב את הפסל? מי סחב את הפסל ממצרים? מי סחב? מיכה, משבט דן. אומרים חז"ל, הענן פלט את כולם. את מי הוא פלט? את שבט דן. המלאקים שבאו להילחם, את מי הם תפסו? את מי? את הנכשלים אחריך. מי זה הנכשלים? שבט דן. השבט דן היו זרוקים מחוץ לענן. הם לא היו בפרשה בכלל. הקדוש ברוך אומר, תספור אותם. מה אתה סופר? את מי אתה סופר? עובדי עבודה זרה? את מי אתה סופר? מה מונח כאן?
רבותיי, מונח כאן דבר אחד. והעצות שמונח כאן, וזה אני רוצה לומר. תדע לך, הקדוש ברוך הוא סופר אותך. זה מה אתה צריך לדעת. שבוע הבא בעזרת השם נקרא קורבנות הנשיאים. כל הנשיאים מביאים אותם קורבנות. 90 פסוקים יש לנו אחרי שבועות. קורבנו, אור, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק אחד, כסף, אותו דבר. ביום הראשון נחשון בן אדם, ביום השני נתנאל בן צוהר, ביום השישי אליה בן חלון. כל אחד מביא, הכל מיד, פירוש דבר שמה, אתה מביא קורבנו, קרת כסף, בסוף אתה עושה סיכום, 12 ככה ו-12 ככה, לא מביאים, של מה? ביום הראשון הקריב נחשון בן אדם למטה יהודה, קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק אחד, כסף, עם שקל בשקל, הקודש, שני מלאים, יופי. כקורבן, נחשון בן עמינדב, ויביאו כולם את קורבנותיהם, איש איש ביומו, סך הכל ככה וככה. למה אתה צריך להביא אותם? 90 פסוקים, 89 פסוקים, חוזרים אותו דבר. זה אותו דבר. אלא מה? מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. רבותיי, הילד יש לו בר מצווה, נכון? יש לו בר מצווה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם בנים זכרים, וכולם יגיעו לבר מצווה שיודעים לפחות ש"ס משניות בעל פה. בעזרת השם, ואחרי חתונה ידעו את השת כל התורה ואת כל הש"ס הבבלי בעל פה. בעזרת השם, מגיע לבר מצווה, קנו לו חליפה, יש לו עניבה, כובע יפה, הכל נחמד מאוד. כאילו אנשים מביאים מתנות. מה מביאים מתנות? אחד מביא רמב"ן, שני כרכים, אחד מביא הלקושי מויני, 3 כרכים, אחד מביא מדרש רבה, 2 כרכים, או וקשל, 6 כרכים, כל דבר. יש אנשים שברוך השם היכולת לא בידם, ויש להם גם בר מצווה כל שני וחמישי, אז מה הם קונים? קונים ספרים שעולים 15 שקל, 10 שקלים, 15 שקל. אז הוא בא לחנות, נותן לו 100 שקל, תביא לי בבקשה 6 ספרים. אני לא רוצה להגיד שמות, חד-חלה, אני לא הולך לזלזל בשום ספר. אבל יש ספרים שזה כך אחד, מדפיסים מזה הרבה, אז זה גם עולה בזול, אתה עולה ספר אחד 15 שקל. תאמינו לי שההדפסה עולה יותר. ההדפסה, הנייר ששם, עולה יותר מ-15 שקל. אלא מה? אנשים נדבה אותם רוחם להדפיס, לזכות, לברכה, אז הדפיסו את זה, אז מוכרים את זה ב-15 שקל, רק שתלמד בזה. בא בן אדם, אומר, מה יש לך הכי זול? אומר שבקשה, הכי זול, יש לי פה קדוש הסלבי. נו, מה עכשיו, תערוז לי שיש, תים פתק, החלפה, עם כזה, אני אכתוב אחר כך את הברכות, לפי הבר מצוות. יש לי מה? יש לי בקשה, קצות החושן. הוא לוקח את זה ספר, אני סתם אומר, לא שאני, סתם ספר, יפה מאוד. ילד בא לבר מצווה, מביאים לו מהכולל של אבא, ש"ס בבלי, ברוך השם, גדול, עוז והדר, לא פחות ולא יותר, עוז והדר, ברוך השם, לא מטיפתה, עוז והדר, מטיפתה צריכים מסעית, אני מדבר בקטנה, מביאים לו שעה, לשולחן, צוחבים איזה 2 אברכים, שמים לשולחן, מזל טוב, מזל טוב, הכולל, ברוך השם, קיבלת, יופי, בראבו, הכל בסדר גמור. אחרי זה בא עוד אחד, מביא ספר אחד, ועוד אחד ספר אחד, ועוד אחד, אחרי זה באים הדודים, מביאים לו מדרש רבה. מדרש רבה, 30 כרכים. ברוך השם, יפה מאוד. יש לו מדרש רבה מבואר. ברוך השם, יפה מאוד. אחד מביא לו אנציקלופדיה תלמודית. ברוך השם, וואה, משהו בומבסטי כזה, בסייעת שמע. יש מתנות. הוא פותח בערב את המתנות, בעזרת השם. הוא משתדל לפתוח עד שיעלה עמוד השחר. ברוך השם, לפתוח את המתנות, פותח. 3 ש"ס, הוא כותב, דוד משה ש"ס, זה הביא לו כאן, זה הביא לו גביע, ברוך השם. הוא פותח את המתנות, יש שם 8 קדושת לוי. 8 קדושת לוי. מה תעשה עם זה? צריך לקחת את זה לחנות. יש לו ערך לקדושת לוי. הילד הזה יש לו ערך לקדושת לוי. אותו קדושת לוי, עוד אחד ועוד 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 אחד. 8 יש לו. אתה מעריך את זה? הילד מעריך את זה? אומר, קיבלתי אותו דבר. ממה הילד מתפעל? ממה הילד מתפעל? שמה? שינוי. אחד הביא קדושת לוי, אחד הביא והשם טוב על התורה 2 כרכים, אחד הביא לו תפארת שלוימה, 2 כרכים, אחד הביא לו בשערי אוירו, רבי יוסף דקטיליה, כל אחד הביא משהו, אז יש מרן, יש פסיפס. אבל שכולם מביאים אותו דבר, אותו קדושת לוי, כולם מביאים, אז מה קורה עם זה? אתה מאבד את הרגישות. אתה מאבד את הרגישות. רבותיי, שבוע הבא, נשיאים, כולם אותו קדושת לוי. אותו דבר, 12 אנשים. והקדוש ברוך הוא אומר, תספור את זה, תעשה טובה, תספור את זה. קורבנו, קרת כסף אחת, 30 ו-100, משקלה, מזרק, כסף, 6 שקל, הכל זה, יפה מאוד. מה היית עושה? אחד אמר לי, מה היית עושה אם לא היה לו? היה לו מה לקרוא בחנוכה. אם כולם היו כותבים ביחד, הוא אמר לכל אחד, מזל שהוא אומר, זה מחולק, 8 ימים, ואחרי זה יש חזות חנוכה, מציאת את השמע. רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא אומר לספור את זה? אותם קורבנות, זה אותו קדושת לוי. מה אתה סופר את זה? זה אותו קצות החושן, זה אותו רבי יוסף דקטיליה. מה אתה עושה? אתה מקבל את זה 12 פעמים אותו דבר, אתה מתרגש מזה.
אתה עושה חתונה לפני 50 שנה, מה היו מביאים מתנה לחתונה? אתם יודעים מה? סיפילוקס. אני רואה שיש לך בבית עוד איזה שבע. לא? מכרת אותם? ברוך השם. בסייעתא דשמיא, סיפילוקס. גם שם מקבלים סיפילוקס, אחרי זה השתדרר לסודה סטרים. אתם זוכרים, ברוך השם, סודה סטרים. במקום קטנים, הביאו לנו בלון חמצן כזה. ברוך השם. פעם היו קטנים כאלה. ברוך השם, היית מערבב אותם. מנער, ברוך השם, יכלת להשפריט לכבות שריפות, ברוך השם. רבותיי, זה מה שהביאו מטלות פעם. מה תעשה עם 8 סיפילוקסים? מה תעשה עם זה? גורר את זה לחנות, ומה מקבל במקום 50 שקל, יש 20 שקל. למה אומר, אני חייב להרוויח על זה עוד סיבוב. מה חשבת? הכל בסדר גמור. אתה זוכר מי הביא לך סיפילוקס? אם קיבלת 8 כאלה, אתה לא זוכר. אם קיבלת אחד, אתה פוגש, אתה אומר, רב מוישה פוקס, כל לילה. ברוך השם, אני שותה סודה. מה תגיד לפוקס, לברקוביץ', לכהן, ללוי, לחזקאל? למי תגיד? הסודה שלך, הסודה שלך, למי אתה מוכר תותים? אומר, אין לך מה להגיד בכלל. אז מה? אתה לא אומר לאף אחד שום דבר, למה? אתה לא מעריך את זה. אבל אם כל אחד מביא מתנה אחרת, שם אתה מתעורר, אתה אומר, תודה רבה. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבנו, תספור לי כל נשיא בנפרד. למה כל נשיא בנפרד? אני אומר לך, הבן אדם מזלזל אם הוא קיבל 8 מתנות אותו דבר. הבן אדם מזלזל אם הוא קיבל 12 מתנות אותו דבר. אצלי אני לא מסתכל על הקורבנות. אתה יודע על מה אני מסתכל? ראובן הביא לי מתנה, ושמעון הביא לי מתנה, ויעקב הביא לי מתנה. יעקב לא יודע מה שמעון הביא, ושמעון לא יודע מה הביא דוד. כל אחד הביא מתנה. הקדוש ברוך הוא לא סופר מה אתה עושה. הקדוש ברוך הוא סופר מי אתה שהבאת את המתנה. את זה הוא סופר. זה המספר של הקדוש ברוך הוא. זה המספר שמונח מאחורה. רבותיי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, בבקשה תספור אותם. תספור אותם, מה תספור אותם? להראות להם חיבתם, מונה מספר לכוכבים. הקדוש ברוך הוא כוכבים הוא סופר, זה לא גרגירי אורז, זה לא גפרורים. הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה, תספור לי אותם, אני רוצה להעריך את הדבר הזה, אלה הדברים שיש לנו כאן. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את זה, אני רוצה ללמוד דבר נפלא, עד כמה שידנו משגת. שהקדוש ברוך הוא סופר את עובד משה רבינו, מה הוא אומר לו? הוא אומר לנו, רצמליון, מה? אמר וימת שם משה ספרה רבה די ישראל. אומר לנו ספרה רבה די ישראל, כותב אמר שו במקום. מה המספד על משה רבינו? שספר את עם ישראל. אתה יודע מה זה ספר את עם ישראל? לימד אותם מה גודלו של יהודי. הוא לימד כל אחד, תדע, הקדוש ברוך הוא סופר אותך. יכול להיות שבעירייה לא סופרים אותך, יכול להיות שבממשלה לא סופרים אותך, אבל יש אחד שסופר אותך. אתה יודע מי? מלך מלכי המלכים. וזה עידוד גדול לקראת קבלת התורה. שאף אחד לא יגיד, אני לא יכול ללמוד תורה. אף אחד לא יגיד, אני לא שווה כלום. אני לא שווה, הראש שלי סתום, אני לא מבין. אין דבר כזה. דן! נכנס לפני הקדוש ברוך הוא. לפני אבא שלו יעקב אבינו. מה אורי חזל? דן נכנס לפני הקדוש ברוך הוא, יש לו ילד אחד. איך קוראים לילד שלו? חושים בן דן. חושים בן דן, זה השם שלו. חושים בן דן, זה השם של הילד. חושים בן דן, נכנס לפני יעקב, והנה אומר המדרש, נכנס בצלמניותו. אתם יודעים מה זה צלמניותו? נכנס כולו שבור, שבור חיוור. אמר דן לאבא, אבא, מה יש לי מהילדים האלה? בנימין אח שלי, 10 ילדים, מופים, חופים, נד, שמות, כולם על שם יוסף. יש לי ילד אחד, חושים, חירש, אילם, לא מבין כלום, מעוות בכל הגוף שלו. חז"ל מצרים, ציור מצמרר, איך היה נראה החושים הזה. אחד יש לו, ילד אחד. אמר רבא, מה יש לך לברך אותי? מה תברך את הילד הזה? מה תברך אותי? אין לך מה לברך אותי. מה אמר לו אבא שלו? מה אמר לו אבא שלו כשהוא יצא? מה אמר לו? מה אמר לו? לא הייתם שמה. כתוב בתורה, מה הוא אמר לו? לישועתך, קיוויתי השם. דן עלי, אל תפחד, תפתח בקדוש ברוך הוא, לשועתך קיוויתי השם. אבא, ילד כזה, מה יצא ממנו? מה יצא? מילד כזה, אחים שלי יש 10 ילדים, תראה את זה 8, את זה 7, בבקשה, מה יצא ממנו? מה אמר לו יעקב? דן, אל תדבר ככה, לשועתך קיוויתי השם, אל תאבד תקווה. אומרים חז"ל, בוא תראה, תמנה בעזרת השם פרשת השבוע, תספור כמה היו בשבט דן. תספור כמה היו בשבט דן. יותר מה שיש לבנימין עם 10 ילדים. מדן אחד, מחושים בן דן אחד, יש יותר ילדים מה שהיה בבנימין עם 10 ילדים. אתה מבין על מה אתה מדבר? אתה מבין? אז מה אתה אומר? את מי אתה תספור? את מי תספור? את דן החושים בן דן? אותו אתה סופר?
פיסח, חרש, עיוור, מה יצא? אומר לו, אדוני, תספור אותו. אל תאבד תקווה לישועתך, קיוויתי השם. קדוש ברוך הוא יכול להאמין לו יותר ילדים, יותר לגיונות למלך מלכי המלכים, יותר ממה שיש ליויצא, מה שיש לבניומין, עם 10 ילדים. אתה מבין מה זה ערך של יהודי? וגם היהודי שנראה לך שהיהודי הזה יש לו בעיות, והיהודי הזה הוא לא מושלם, היהודי חסר לו משהו. אין יהודי מושלם, אף אחד לא מושלם. מושלם היו יחידים שהיו יצאו מושלמים. כל יהודי יש לו חיסרון. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה אותך עם החיסרון. הקדוש ברוך הוא מעריך אותך עם החיסרונות. הקדוש ברוך הוא מעריך אותך בכל מצב, איפה שאתה נמצא. תדע שהקדוש ברוך הוא ציווה לספור גם את שבט דן. גם אותם שעברו את הים ביחד עם פסל, וכתוב במים להם חומה, כתוב חומה. בלי ועם, מה זה בא לומר? חימה, הקדוש ברוך הוא כעס עליהם. והים רצה להטביע אותם. בגלל פסל מיכה. רבותיי, עם כל זה, אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תספור לי את דן. תספור לי אותם. כל הנחשלים אחריך, בבקשה, תספור אותם. אלה מפסל מיכה, שיחזיקו בכיס את פסל מיכה. על פי שיטה אחת, הגיע מיכה הזה וזרק את העלה שור בתוך האש ויצא ממנו העגל הזה. בבקשה, תספור גם אותם. אני מבקש לספור אותם. את מה אתה סופר? את מי אתה סופר? את כולם מבקש הקדוש ברוך הוא לספור. אתה יודע מה זה ערך של יהודי? יש לך מושג מה זה ערך של יהודי? דיברנו בשבוע שעבר. 50 שקל כסף ערך של יהודי. לשיטה רבי יהודה, גוי לא נערך. אי אפשר להעריך גוי. אין לך. אתה לא אומר ערכו של ביידן עליי. מה אתה משלם? זירו. גרוש לו. ביידן! יש לו את המזוודה הזאת שעושה פשיחת וכל צ'יקופינג, כולם ברגע אחד כולם מתים. יש לו מזוודה, הוא נותן לחיצה. אני לא יודע אם הוא קשיר היום לתת לחיצות, אבל בכל אופן. נותן לחיצה. בידיים שלו. פוטין! עשרות מיליארדי דולרים שולט על כל העולם, המשיגנר הזה. רבותיי, מה? אתה אומר, ערכו של פוטין עליי, זירו. שקל אחד אתה לא משלם. כך אומר שקל, למה? יהודי אחד הכי פשוט, בציפה הכי תחתונה, אומר הקדוש ברוך הוא 50 שקל כסף. ערכו עליי, 5,000 שקל. ערכו של גוי, אפס. פרשת ערכין, פרשת במדבר, הולכים אחד אחרי השנייה. לומר לך, אומר הקדוש ברוך הוא, בבקשה תספור. למה תספור? כדי ללמד אותך מה ערך של בן אדם אצל הקדוש ברוך הוא. עד כאן הדברים בסייעתא דשמיא. אם ככה, בוא נלך עוד שלב אחד. וידבר השם אל מוישה במדבר סיני. שואלים חז"ל, למה במדבר סיני? כתוב, באחד לחודש השני, בשנה השנית, יצאתם מארץ מצרים. קיבלת איזשהו עדכון, נכנסו לארץ? לא קיבלת עדכון. אז לא נכנסו לארץ. אז למה צריך להגיד במדבר סיני? מהרגע שהם יצאו ממצרים, עד שנכנסו למדבר סיני. למה זה טוב? וידבר השם אל מוישה במדבר סיני, באחד לחודש השני, בשנה השנית, יצאתם מארץ מצרים לאמור. וידבר השם אל משה, באחד לחודש השני, בשנה השנית, יצאתם מארץ מצרים לאמור. איפה הוא דיבר? איפה? מדבר סיני, זה ודאי שהוא שם. אז למה צריך טוב במדבר סיני? לא מיותר? ואם חז"ל אומרים זה מיותר, מה זה בא ללמד? אומרים חז"ל, במדבר סיני, לומר לך, מה סיני הפקר לכל, ככה התורה ניתנת למי שמפקיר את עצמו. מה זה מפקיר את עצמו? הוא לא מחשיב את עצמו לכלום. הוא לא מתנה שום דבר, הוא לא דורש כבוד, לא דורש שום דבר, הוא הפקר, המדבר הוא הפקר. מה יש לך במדבר? יש לך שם משהו. ככה אומרת התורה, התורה נותנת למי שמפקיר את עצמו. כמו שנאמר אצל מוישה רבינו, ואיש משה ענב מכל אדם אשר אבנה אדמה. יפה מאוד. חד אומר, אומר המדרש, ניתנה התורה באש, במים ובמדבור. התורה ניתנה באש שנאמר והר סיני עשן כולו, זה אש. התורה ניתנה במים, שנאמר, גם שמיים נטפו, גם אבים נטפו מים, מופיע בשירת דבורה, וחז"ל שירד גשם במעמד הר סיני. במדבר שנאמר, וידבר השם אל מוישה במדבר סיני. מה זה במדבר סיני? מה אלו חינם לכל? אף התורה בחינם לכל. שמעתם? מה אלו בחינם לכל? אתה רוצה ממישהו, יש לך סיגריה, אתה רוצה להדליק סיגריה? אתה אומר, סליחה, יש לך אולי גפרור, יש לך גפרור. הוא נותן לך גפרור, אומר, תן לי שקל. לא, הוא נותן לך מיד את האש. יש כאלה קמצנים, אומרים, תן לי סיגריה, נותן לך גפרור. מה שנקרא, טריידין. אתה רוצה את גפרור, אז בוא נדליק לך ביחד, טובים השניים מן האחד. תביא, נותן לך. יפה מאוד. אף אחד לא מבקש כסף על גפרור. למרות שגפרור יש לו כוח להדליק מדינה, אבל לגפרור לא שווה שום דבר. אתה נותן אותו בחינם. אתה בא לכוחנות. אתה אומר, אתה יכול לתת לי בבקשה חצי כוס מים, אתה קח כדור. הוא אומר, תן לי שקל. לוקח קוט, נותן לך אישות, הכל בסדר גמור. נכון? לא עולה כסף. במדבר עולה משהו כסף?
שום דבר לא, הבדואים שולטים שם במדבר, בדרך ללימונה, הכל מלא בדואים, יש להם שם קרוונים, לא קרוונים, יש להם שם אוהלים, ברוך השם שם הם חיים, ליד כל ג'יפ יש 8 טויוטות גדולים, גדולים ברוך השם, יש להם חשמל מהכבל המרכזי של חברת חשמל, הם מורידים משם כבל נכנסים לאוהל, מתחברים לנפט של צינור קו אילת אשקלון, מתחברים, עושים משם צנרת, והכל בסדר גמור, חיים טוב ברוך השם, מישהו מבקש מהם ארנונה, מישהו מבקש שום דבר, חיים במדבר, הכל בסדר. מה אלו בחינם? אף התורה בחינם. מותי, תורה בחינם. אדרבה, אתה מוריד את הערך של תורה. מה אומר דוד המלך? טוב לי תורת פיך. מה אלה בחינם? אף התורה בחינם. איך אתה יכול להגיד על התורה בחינם? הגמרא אומרת, אסיה במגן, מגן שוויה. אתה הולך לרופא בחינם, תדע לך, הוא שווה חינם. אף פעם אל תלך לרופא שעובד בהתנדבות. למה? תלך אחרי זה 14 רופאים בתשלום מלא. אתה תלך פעם אחת בתשלום מלא, מה שאחד בהתנדבות. הוא יעשה אותך לך כדורים, ידפוק לך את כל המערכת. הרי תלך לרופאים שיסעדנו לך את זה. לך לאחד, שלם 3,000 שקל, אבל תסדר לך את המנוע כמו שצריך. שומע, אומר, פה אני שומע כאן הבעיה, בבקשה, קח את הכדור הזה, מסדר לך אותו. תלך למישהו, לא אומר, תנסה קודם זה, זה טבעי, ברוך השם. זה טבעי, אתה תמות מוות טבעי, בעזרת השם. אומר, אבא לב, לך תיקח משהו שתזכיר לך את הלב שלא יקפוץ לך, ברוך השם, שלא יהיה בלגנים. אסיה במגן, אומר, תגמר, אל תלך לרופא בחינם. איך אתה יכול להגיד? מה אלה בחינם, אף התורה בחינם? מה כתוב כאן? טוב, רבותיי, כל אלה דרשות בפני עצמם. אני רוצה לעמוד על נקודה אחת בסייעתא הדשמיא. מה פירוש הדבר? התורה ניתנה באש, במים ובמדבר. רבותיי, באים חז"ל ואומרים פירושים רבים. אני רוצה לקחת שורה אחת מספר סוכת דוד של רבי דוד קווית. אומר רבי דוד קווית, במדבר, בן אדם הולך למדבר, צריך לעבור יומיים מדבר, להגיע למקום מסוים, לא לוקח איתו שום דבר בתיק. מה יש בתיק? שני בקבוקי קרח, מים עם קרח, 3 בקבוקים מים עם קרח. המינימום שבן אדם צריך צריכה ליום, זה בערך 1.5 ליטר מים, בערך. במדבר הצריכה יותר מוגברת, כי אתה הולך במדבר, אז אתה לוקח 4 בקבוקים של 1.5 ליטר מים קפואים. למה קפואים? כדי שיאפשר לאט לאט, שכל פעם תשתה מים קרים. אתה צריך לאכול משהו? כן, צריך לאכול. מה אתה לוקח לאכול? מה אתה לוקח? אתה לוקח פריחיות אורז, כן, פריחיות אורז, או מציות, משהו בקטנה, לוקח איתך קופסאות טונה, פותח אותם, מלפפון, או משהו שמכיל בתוכו קצת משקה, וזהו, יוצא לדרך. ראית מישהו שהוא לוקח אותו יוגורט פרילי? פרילי. לקחת מישהו לוקח איתו פרילי? לא. דנונה. אתה לוקח דנונה. או למשל סושי. ראית מישהו לוקח? אף אחד לא לוקח. מה אתה לוקח? אתה לוקח את המינימום כדי לשרוד במדבר. המינימום! מה זה המינימום? מים, זה המינימום. לאכול מספיק לך כמה פריחיות אורז וכמה טונה. יפה מאוד, זה מה שאתה לוקח. או משהו אחר, ייקח מישהו אחר, זה לא משנה מה. אתה לוקח דברים שאתה צריכים לחלקל אותך, אין לך משהו אחר. זה המינימום שאדם צריך להתקלקל, להתחלקל, זה מה שהוא צריך. הוא לא לוקח שום מותרות. אומר הספר סוכת דוד, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר במדבר. אתה רוצה לדעת מה זה תורה? אל תחיה חיי מותרות. תכנה את המינימום שאדם צריך למחייתו. מה אדם צריך למחייתו? אומרת המשנה במסכת אבות, נקרא אותה השבת. מה כתוב? ואחד מ-48 קניינים, כך היא דרכה של תורה, פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. אם אתה עושה כן, מה? אשריך בעולם הזה, וטוב לך בעולם הבא. רבותיי, אשריך בעולם הזה? אשריך? לאכול פת במלח תאכל, אם אתה אומר לי עולם הבא, אני מבין. אשריך בעולם הזה? כן, אשריך בעולם הזה. איך יכול להיות אשריך בעולם הזה? מה אתה לא אוכל לפה עם חומוס, מה אתה אוכל? אתה אוכל פת עם מלח. פת במלח תאכל! ומים במצורה תשתה, אשריך בעולם הזה? איך יכול להיות אשריך? כן, אשריך בעולם הזה. קרה רק לפני שבועיים אמרנו, מה? בר יוחאי נמשכת אשריך. מה זה אשריך? יש לכם קרם שיזוף, קוראים לו אשריך? איזה אשריך? במה הוא נמרח? בר יוחאי נמשכת אשריך. מה אשריך? במה? אשריך שהוא אמר למי? לחתן שלו, מי? רבי פנחס בן יואיר, מה? אוי לי שראיתיך בכך, הוא רואה את הגוף שלו מלא חורים. אומר, אוי, אשריך שראיתני בכך. שאם לא ראיתני בכך, לא הייתי כך. אם לא ראיתני בכך, לא הייתי כך. אמר לו, מאיפה אתה יודע, אשריך? שפעם הייתי שואל אותך שאלה, אני תלים, כמה? 12 תירוסים, עכשיו אתה שואל אותי, אני אומר לך, 24. איפה זה קרה שהוא שאל אותו שאלה וענה 24?
אתה שואל אותי, אני עונה 24, איפה זה קרה? איפה זה קרה? מהרגע שרבי פנחס בן יויר פגש אותו, על מה הם דיברו? סליחה, שוור, איך היה? ספר קצת, איך היה? היית במערה, תגיד, איך התעדכנתם חדשות? מה, תספר משהו, מה עשיתם במערה? יצאתם, עשיתם התעמלות בוקר, פתחתם, תגיד, איך, מה עשיתם? על מה הוא דיבר איתו? פוגש את השוור, מה השאלה הראשונה? תסביר לי את שיטתו של נל על המקום. אומר לו, 24 פרוצים על הרגע. משם, מהדרך שהוא פגש אותו במעבר הגבול, עד שנכנס אותו לחמי טבריה להתרפות, על מה הם עשו? חצי שעה הליכה. מה הם עשו? דיברו דברי תורה. הוא שאל שאלה, אמר 24 שעות. הוא שאל שאלה, 24 תשובות. הוא שאל שאלה, 24 תשובות. מה חשבתם, דיברו על הדרך? פגשת אותו אחרי חצי שנה, אתה אומר, חוויות, ספר לי מה היה, איך הרגשת? שום דבר! יוצאים מהמערה, ישר שאלה, 24 תשובות. הוא אומר, אוי לי שראיתיך בכך. אשריך אבא לי. אתה זוכר מהרגע שפגשתי אותי עד למקווה, שאלת אותי שש שאלות. בבקשה, תעשה לי בבקשה, שש כפול. שש כפול, 24, תראה כמה תשובות עניתי לך. זה אשריך! זה אשריך! איך מקבלים את האשריך הזה? מפת במלח תאכל ומים במסורה תשתה. מחרובים בפתח המערה תאכל ומים מהמעיין תשתה. אין שום דבר. בשבת יש תמרים. בשבת יש תמרים. כך כתוב בספר מדרש תלפיות. למה בשבת יש תמרים? שישה ימים אוכלים חרובים, בשבת אוכלים תמרים. כי במדרש באסתר רבו כתוב שהיה חרובים והיה להם תמרים. אומר רבי משה גלנטי, כך מביא מדרש תלפיות, אמר רבי משה גלנטי, דע לך, קיבלתי איש מפי איש, כך כותב מדרש תלפיות מפי רבי משה גלנטי, קיבלתי איש מפי איש, שאמר רבי שמעון בר יוחאי, כל השבוע היה חרובים, ובשבת השתנה החרובים לתמרים. העץ עצמו השתנה לתמרים. תמרים, מג'ול! רבותיי, מה זה? למה בשבת זה השתנה? אתם יודעים למה בשבת זה השתנה? בגלל דבר אחד. שישה ימים בשבוע זה דומה לששת 60 שנה של האדם בעולם הזה. ימי שנותינו בהם 70 שנה. 70 שנה זה השנה האחרון. שבת, הוא נקרא מעין עולם הבא. זה העולם הבא. יום השביעי, מעין עולם הבא. במעין עולם הבא, שם יהיה תמרים בעזרת השם. שם נאכל תמרים, שם נאכל תמר שהוא מזנזייני, שם נאכל תמר מג'ול ביחד עם אגוזים, ביחד עם אגוזי מלך, שם יהיה אנרגיות. בשישה ימים בעולם הזה אוכלים חרובים, זה מה שאוכלים כאן. אוכלים חרובים, אבל החרובים האלה זה לא אשריך בעולם הבא. אשריך בעולם הזה, אמר לו, אשריך שראיתני בכך. זה המעלה הגדולה. כי כל קניין תורה, כל קניין תורה נקנה כשיש לך כלי קיבול לתורה. מה הכלי קיבול שיש לך לתורה? אתה יודע מה הכלי קיבול? ככל שאתה ממעט בהנאות העולם הזה, ככה יש לך יותר כלי קיבול לתורה. אומר חובת הלבבות בשער חשבון הנפש, כמו שאש ומים לא יכול להיות מחותנים במקום אחד, כי או שהאש תשרוף את המים, או שהמים יחבו את האש, ככה לא תתחבר לעולם אהבת העולם הזה ואהבת העולם הבא. זה לא מתחבר לעולם. אי אפשר להם להתחבר, זה לא מתחבר. כך כותב חובת הלבבות. אי אפשר, הוא מביא את זה בשם חכם אחד, אי אפשר, ולכן מה העבודה של האדם? להגביר את העולם הזה או לעולם הבא. איך מגבירים? ככל שאתה ממעט בהנאות העולם הזה, ככה אתה יותר קרוב להנאות העולם הבא. הנאת העולם הבא, מה? הוא לא צריך לחכות לעולם הבא. כשאתה יושב ולומד, אדם לומד, שכינה כנגדו. אתה יושב ולומד, שכינה כנגדך. אתה יושב ועוסק בתורה, שכינה כנגדך. יש לך יותר תענוג מהעולם הבא? זה מה שיש לך, מה אתה עושה? זה העולם הבא. העולם הבא זה המצב שאדם יושב ושכינה כנגדו. אתה מפלא שחית, שכינה כנגדך. המעלה של האדם בחיבור שלו לעולם הבא, זה בשעה שהוא מקיים את המצוות. שם הוא נמצא בעולם הבא. אין לך עולם הבא יותר גדול מזה. רבותיי, אומר לנו חז"ל, התורה שבעל פה לא ניתנה, אומרים חז"ל, לעם ישראל. היא ניתנה אותם, כותב המדרש תנחומא בפרשת נויח. הקדוש ברוך הוא לא נתן תורה שבעל פה רק למי שאוהב את הקדוש ברוך הוא. בכל לבבו ובכל נפשו ובכל מאודו. אומר המדרש, למלמדך אומר המדרש, שכל האוהב עושר ותענוג אינו יכול ללמוד תורה שבעל פה. זה לא מסתדר. וככל שימעיט אדם בעניין הגשמיות, כך יתעצם אצלו העניין הרוחני. אלה הדברים שמגלים לנו רבותינו בסייעתא דשמיא. אומרים חז"ל במדרש רבה, רות, ילקוט שמעוני, רות, תו קוף צדיק זין, אומר המדרש, אמרה תורה לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן חלקי בשבט של עוני. בבקשה, תן את החלק שלי אצל עניים. שאם עשירים ומתעסקים בי, יהיו מתגאים. אבל כשהם עניים, הם מתעסקים בי, והם יודעים שהם רעבים ושפלים.
פירוש דבר, העניין של רעבון, מהו? הוא הכלי קיבול הכי גדול לתורה. הכי גדול לתורה, זה העניין הזה. אומרת הגמרה, היזהרו בבני עניים, שמה? שמהם תצא תורה. למה בני עניים? מה קשור לעניין הזה? תורה, ככל שבן אדם ממעיט את עצמו, בהנאות העולם הזה, כך יותר הוא מחובר לתורה. רבותיי, אני רוצה לעמוד על קטע הגמרה אחד, לפני שנסגור את הפינות. הגמרה מספרת במסכת סנהדרין דף חבר. אדם אחד שקראו לו שבנה, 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 לפי רוב המפרשים, הוא היה אמרקל בבית המקדש, אמרקל. רבותיי, השבנה הזה, היו בשיעור שלו, אתם יודעים כמה השתתפו בשיעור שלו? כמה אנשים שמעו שיעור משבנה כל יום? 130 אלף שומעי שיעור, שמעתם? שבנה היה נותן ל-130 אלף אי שיעור. אתם מציינים את המספר, רבותיי? 130 אלף, בלי מיקרופון, בלי שיש לך מסכים באולמות הנפרדים, נכון? בלי מיקרופון, עומד שבנה על איזה הר, הציבור יושב למטה, שומע אותו עומד על הר, נותן שיעור, שבנה, נותן שיעור 130 אלף. מי הבא אחריו בתור? מי אחריו בתור? אומר את הגמרא, חזקיה המלך. ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג. חזקיה! חובל עוד מפני שמן! חובל עולו של סנחריב נשמנו של חזקיה, שגזר, סגרגר את בית המדרש ואמר, כל מי שיצא מכאן, ידקר בחרב. 130 אלף אנשים של, של שבנה. 110 של חזקיה. יוצא שהעשייה של שבנה הייתה יותר גדולה מהציבור של חזקיה. רבותיי, הוא דרש ב-110 אלף חזקיה, שבנה דרש ב-130 אלף. אומרת הגמרא, בוא תראה מה קרה לשבנה, שסנחריב בא לצור על ירושלים, הוא צר על ירושלים, סנחריב בא לכבוש את ירושלים. שלח לו שבנה, שליח באמצעות חץ, כתב מכתב, ושיגר אותו באמצעות חץ שאף עד, אף עד איפה שנמצא סנחריב. הוא פותח, אומר שלום, אני שבנה, רוב האנשים שבירושלים איתי. אנחנו בעזרת השם מרימים דגל לבן, אנחנו נכנעים לפניך עם דגל לבן. דגל לבן, אנחנו נכנעים ונהיה עבדים שלך. שבנה וסיעתו איתך, חזקיה וסיעתו לא איתך. כך אומר לו שבנה, שולח לו מכתב, אנחנו רוב מניין ובניין של אנשי ירושלים. 130 אלף זה החסידות שלי, אני אדמור ל-130 אלף אנשים. מה אני אומר להם? כולם אחריי. אנחנו הרוב בירושלים, ואני אומר להם להיכנע לסנחריב, כולם איתי. יש דבר יותר יפה מזה, נפלא ביותר. חזקיה, הוא פחות מנה, ב-20 אלף, הוא רק 110 אלף. אנחנו ניכנע. יוצא שבנה החוצה, כדי להרים דגל לסנחריב. יוצא מחוץ לחומה, אומרת הגמרא, מה? בא גבריאל, אחרי שהוא יצא, נעל את השער. כל הסיעה של שבנה נשארה בפנים, לא יכולים לצאת. דופקים עד שיביאו מה שנקרא איזה מסור. יביאו דיסק כדי לחתוך את השער, מתי תקוע? שבנה נמצא בחוץ, וכל הקהל בפנים, באים החיילים של סנחריב, אומרים לו, כן, מי אתה? אומר, אני שבנה. שבנה, אני שבנה. שבנה, שלחתי לכם מכתב. ואיפה ה-130 אלף שלך? אומר, נשארו מאחורה. צחקת עלינו. אמרת לו, שבנה וסיעתו, מה, צחקת עלינו? מה? הלכו, אומר את הגמרא, מה הם עשו? אומר את הגמרא, אמרים, אולי חזרו בהם. מה עשו? אמרו לו, אתה שוחק עלינו? צחקת עלינו. נקבו בעקבה, עשו לו חורים בתוך העקב, עם מה שנקרא חור, עם מרצע בעקב מצד לצד, ותלאוהו בזנבי סוסיהם, קשרו אותו ככה בעקביים לזה של הסוס, והריצו אותו ברחובות העיר. והיו מגררים אותו על קוצים והמרקנים, עד שמת. עד כאן דברי הגמרא, סנהדרין דף חבב עמוד א'. לא משנה, הוא ביקש קבר בחלקו של דוד המלך, נשאיר את זה בצד. רבותיי, שואלת עומר רבי לזר, שבנה בעל הנוי היה, שבנה אהב להנות מהחיים. שואל המרשו, מה הבנתי, מה אתה מתקן אותי, שבנה אוהב הנאה, בשביל מה? אומר המרשו, כל אחד שקורא את הגמרא קודם, 130 אלף חסידים של שבנה, הוא מסר שיעור, הוא לא סיפר סיפורי צדיקים, מסר שיעור של 130 אלף, בזמן של, אתה מדבר על זמן בישמי קדוש, אתה מדבר על אנשים שאין לנו השגה בהם, יושבים בשיעור של מי?
יושבים בשיעור של שבנה. עד יש לו מה למכור. לא אחד, לא שתיים, לא עשר, לא חמישים, לא 200, לא 500, לא 50,000. אתה מדבר איתי על 130,000 שבאים לשמוע דברי תורה שיוצאים משבנה. אומר רב לזר, שבנה, בא לנוער היום. אהב להנות מהחיים. שואל המרשו, מה זה העדכון הזה? בשביל מה אתה מתקן אותי? אומר המרשו, כל אחד שקורא את הגמרא הזאת, תופס את הראש ואומר, מה? אדם עם 130,000 הולך להזכיר את חזקיה. חזקיה שעליו נאמר בגמרא, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות חזקיה משיח וסנחריב גוג ומגוג. בא בן אדם ואומר, אני נכנע ואנחנו הרוב, והרוב קובע. איך יכול להיות דבר כזה? איך אומר המרשו, הקדיח תפשילו. מה התשובה? אומרת הגמרא, כל הגמרא, שהכל הכל נמחק. למה הכל נמחק? בא לנו אהויו. הוא היה צריך הנאות. הנאות של העולם הזה, זה מה שהיה צריך. הוא היה מה שנקרא, גית אליהם, חיים טובים, ברוך השם נוסעים לנופש, ברוך השם, אוכלים דברים טובים, אוכלים מעדנים. הוא רץ אחרי תענוגות העולם. אהב לשתות יינות משובחים, אהב לנסוע לטיולי יוקרה, ספינות, הער, הנה, בא לנו אהויו. מאדם שהוא בא אל הנועה, תראה מה קורה. בסוף הוא מקדיח תפשילו. אומרת הגמורה מסכת שבת, דף קמ"ז, עומר רב חלבו, חמרה דפרוגייטה, ומאיה דדיומסת, קיפחו עשרת השבטים מישראל. מה זה? חמרה דפרוגייטה, שם מדינה. שמה? שיינה משובח. היין שם, יין משובח. ומאיה דדיומסת, המקום ששם יש, איך אומרים את זה? בריכות. בריכות רחצה, המים שלהם משובחים. מה שקרה להם? קיפחו עשרת השבטים מישראל. שהיו בעלי הנאה ועסוקים בכך, ולא היו עסוקים בתורה, ויצאו כולם לתרבות רעה. אומרת הגמורה רבי לזר בן ארוך, רבותיי רב לזר בן ארוך כמעיין המתגבר. אם שמים כל חכמי ישראל בכף אחת והוא בכף השנייה, רב לזר בן ארוך, אומרים חזל, מה עשה? אומר חזל, איקלה לאוסום. הוא הגיע לשם, במקום שנקרא פרוגיטה ודיומסט, זה המקום לשם הוא הגיע. עם שכבת ראיו, הוא נמשך אחרי היינות של שם, ונמשך אחרי המחצאות של שם, ויעקר תלמודי. רב לוזור בן ערך כמעיין המתגבר מחמישה תלמידים של רבי יוחנן בן זכאי, הוא היה מונה שפחם. איך יכול להיות ששכח את תלמודו? חזרה וחזרה מהנופש, רצה לקרוא החודש הזה לכם ראש חודשים, מה הוא קרא? אחרה שהיה לי בם. איך? פסוק בתורה. פסוק בתורה! איך יכול להיות? אומרת הגמורה, הוא נמשך אחרי זה ושכח את כל התורה כולה. אז מה משכיח את התורה? הנה הגמרא נותנת לך מה משכיח את התורה. מה? מה אומרת הגמרא? חמרה דפרוגייטה, יינות יקרים, ונופש של יינות ההולך למרחצאות, אתה עושה מה שנקרא במים, אתה מרסות, אומר, הדברים האלה מושכים אותך לשכחת התורה. איך אתה זוכר תורה? איך אתה זוכר תורה? במה? אתה זוכר תורה, ורגע שבן אדם מנתק את עצמו מהתענוגות. יושב ולומד, אוכל את המינימום, שותה את המינימום, יושן את המינימום, זה מה שיש. הרמב"ם, הלכות תלמוד תורה, שולחן ערוך והטור מעתיקים אותו. מה הוא אומר? אין דברי תורה מתקיימים מתוך עידון ומתוך אכילה ושתייה. כותב ערוך השולחן, אכילה ושתייה מרובה. מה רצית שנצום? אכילה מרובה. אלא במי שמי מתעצמו עליהם, הוא מצער גופו תמיד, ולא ניתן שינה לעיניו. אומר אורך השולחון, שינה מרובה. זה לא לישון, צריכים לישון, אבל שינה מרובה. ולעפעפיו תנומה, אומר הארוך, תנומה יתרה. אלא אם כן כותב הארוך, אדם יודע בעצמו, שאם הוא לא ישן 8 שעות, הוא לא יכול ללמוד. כל אחד בעצמו משער, כל אחד יודע, כמה זמן הוא יכול ללמוד בלי שינה. יש אחד שצריך לישון כל לילה 4 שעות. יש אחד שצריך לישון 7 שעות. כל אחד מה שצריך. אבל אחד שיכול להסתדר עם 4 ויושן 8, אדם כזה שורף את החיים שלו. זה פוגע לך בלימוד. אתה רוצה ללמוד? בבקשה, יש לך פחות ענייני שינה. אומרת התורה וידבר השם אל מוישה במדבר סיני. למה פתחה התורה במדבר לומר לך שמדבר? זה מקום של מה? ששם לומדים, אין שם מותרות. במקום שאין מותרות, שם לומדים. וגם על מה שהיה במדבר, אומרת הגמרא, זה לא מספיק שאין לך מותרות.
גם שם היה מותרות. במדבר מותרות? כן. למה במדבר מותרות? כי כתוב בגמורה במסכת סנהדרין בדף חף, שקר אכן בהבל היופי אישה יראת השם היא תתעלל. שקר אכן זה דוירו של מוישה. והבל היופי דוירו של חזקיה. אישה יראת השם היא תתעלל דורו של רבי יהודה ברבי לוי. שהיו שישה אנשים מתכסים במה? תלית אחת. רבותיי, למה זה שקר אכן דוירו של מוישה? דור דיו! אומרים חז"ל, מיום שנברא העולם עד שיבוא משיח לא היה דור כמו מוישה רבינו. זה נקרא שקר אכן. והבל היופי זה דורו של מי? של חזקיה. אישה יראת השם היא תתעלל. למה? מה זה נקרא שקר אכן? שקר אכן זה תוירו שנלמדת בלי שום צער. אנשים במדבר לא היה להם שום צער. במדבר סיני. אבל במדבר סיני לא היה צער. למה לא היה צער? למה? היו מוקפים בענני כבוד. יש מזגן? יש מזגן? מורה שם, לא צריך לשים 10 שקלים כל חצי שעה. נכון? זה עובד באוטומט. יש מזגן. ענני מיישר להם את הכביש, אין נחשים ועקרבים. יפה מאוד. אתה צריך לקרוא ניקוי יבש? אתה רוצה ניקוי יבש? מה עשית? התלכלך, תלית אותו מחוץ לאוהל, היה מגיע ענן, מסדר לך, מקבל אותו בבוקר, עם ניילון, עם פתק מלמטה, איך קוראים לך? הכל בסדר גמור. יופי. אז זה אחר מה זה? הכל בסדר. מה עוד חסר לך? אוכל אתה מקבל ליד הדלת. כל הטעמים שאתה רוצה, אתה יכול לטעום בתוך המן. אתה רוצה טעם בשרי, חלבי, מה שאתה רוצה. תגיד, איזה טעם כדאי? תגיד, כדאי לך לבקש טעם של פסיפלורה. אתה אומר פסיפלורה? אני לא יודע, הוא אומר, תגיד פסיפלורה, תראה, זה משהו, משהו מיוחד, פסיפלורה, משהו, ליצ'י. תגיד, ברוך השם, תגיד משהו, יצא לך טעם. יפה מאוד. כל הטעמים שבעולם יש לך בתוכו. לא חסר לך כלום. המן היה מגיע אונליין כל בוקר, ברדת הטל, היה מגיע, אז חסר לך משהו. כאן אתה לא יודע, בראשון לחודש ייכנס מקורת, לא ייכנס מקורת, ייכנס מקורת, לא ייכנס מקורת. אולי יצילו עיכול במס הכנסה, לא יקרה במס הכנסה, לא, אתה כל מה בלחד. שם אין שום בעיות, הכל מגיע. אם אתה צדיק, יורד יד, אתה רשע, הולך יותר רחוק, אתה יודע, מחוץ למחנה, אבל מגיע. אין בעיה בבגדים, אתה לא צריך לדאוג, בדים, אחת... תגיד, יש חג השבועות, צריך להחליף בגדים, מאיפה ניקח? במדבר לא היה להם מה לקחת, הכל בסדר. חליפות חדשות כל הזמן גדל להם, גדל איתם ביחד, יצאת עם נעליים, מספר 38, נהיית בינתיים 44, זה גדל איתך ביחד. גדל איתך אותו כובע, יצאת עם כובע פומפון, זה גדל איתך, בסוף נהיה שטריימל, ברוך השם. הכל גדל איתם ביחד, שום דאגות לא היה להם. אומרים חז"ל שקר אכן! התוירו, צריכה להיות תוירו מתוך דאגות ומתוך יגיעה. אישה יראת השם תתעלל, זה רבי יהודה ברבי לוי. שישה מתכסים בתלית אחת, שאל רבי חיים שמואלביץ. תגיד, שישה בתלית אחת? שישה בתלית אחת? אם התלית היא 8 מטר על 10 מטר, יכול להתכסר גם 20 בתלית אחת. אלא מה? אומר רבי חיים שמואלביץ, לא, זה היה תלית אחת. שהגודל שלה היה כמו השמיכה שלנו. מה הגודל? 1.20 מטר על 1.80 מטר. כמה זה? אני לא יודע. זה משהו כזה, נכון? מטר על... אז איך מתכסים? איך מתכסים? התשובה היא שאחד כיסה את עצמו. הוא קם פתאום ראה שהחבר שלו בלי תמיכה, העביר את זה אליו. חוזר השני לחדר, הוא מעביר את זה אליו. שישה התכסו, כל אחד דאג לשני. לא היה 6 שמיכות! אם אין 6 שמיכות, אז מה מתכסים? כל אחד דואג שהשני יהיה מכוסה. זה מה שנאמר כאן. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הנפלא הזה, כולנו חז"ל, אתה רוצה לדעת מה תורה, מה הכוח של תורה? כוח של תורה זה הכוח הנפלא הזה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו. לדעת שתורה נקנית מתוך עמל, מתוך יגיעה, תורה באה במדבר, שאדם לומד תורה שידע שלא הכל הולך חלק. לא הכל הולך חלק. זה היסוד הגדול שמלמדים אותנו רבותינו בסייעתא דשמיא. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא, ובזה בעזרת השם נסיים. חז"ל הקדושים מספרים שבשעה שיתרו הגיע למאן דאמר יתרו בא לפני מתן תורה. יש מחלוקת בגמורה. אם הגיע לפני או אחרי. למאן דאמר שבא לפני. מה הפסוק המקדים את מעמד הר סיני? שמה יתרו? משה רבינו שולח אותו הביתה. וישלח משה את חותנו, שלח אותו הביתה. אחרי זה ביום אחרי חודש הזה, באו מדבר סיני. שואלים חז"ל, מה הקשר ביניהם? אומרים חז"ל, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, החתן היקר שלך בא לקבל תורה, אני לא מתחיל קבלת התורה עד שיתרו לא הולך הביתה. שמעת? הולך הביתה, תקבל תורה. למה? מה זה תלוי שהולך הביתה או לא? אני אומר פשוט מאוד. בשמחתו לא יתערב זר.
אני לא רוצה אותו במעמד הר סיני. למה לא? היה כומר במדיין, עזב את הכל בשביל הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא רוצה אותו? אמר לו הקדוש ברוך הוא, העם שלי היה בטיט ולבנים, במשך 210 שנים, הוא ישב לו בסלון בבית, על כיסא מתכוונן, ועשה אופ, הלוך חזור, עם שלט, מזגן, מזגן, חושב, מזב, מוזיקה קלה משני הצדדים, ברוך השם, עכשיו הוא בא לקבל את התורה, אין לו יכולת לקבל את התורה. רק מי שהיה בשעבוד טיט ולבנים, הוא יכול לקבל תורה. למה? כי בטיט ולבנים לא היה מיטה מתכווננת של פיליפ אוסטרופדי, ולא היה מזגן בחדרים, ולא היה לאכול סושי, ולא ליצ'י. מה אכלו? קישואים ואבטיחים. זכרנו את הדגה, את הקישואים ואת האבטיחים אשר נאכל במצרים חינם. זה היה. למה לא תביא להם? אין, אתה עבד. עבד לא יושן על מיטה מתכווננת, אבן לא יושב, יושן על המינימום שבמינימום. זה קניין תוירו. פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. אם אתה עושה כן, אשריך, לא בעולם הבא, אשריך בעולם הזה, טוב לך בעולם הבא. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אם ככה נוכל לומר יסוד נפלא, ובזה בעזרת השם נסיים להיום. אבותיי, הקדוש ברוך הוא מכנה אותנו. זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלותייך, לכתך אחריי במדבר, וארץ לא זרועה. קדוש ברוך הוא אומר, אני לא אשכח לכם את זה שהלכתם אחריי בעיניים עיוורות, לכתך אחריי במדבר, וארץ לא זרועה. במה הוא הלך? עם ישראל לא שאל שאלות. קדוש ברוך הוא אומר, יוצאים ממצרים, מה כל אחד לקח? חררה הוציאו ממצרים. מזון לכמה סעודות היה בתוך הפיתה הזאת? מה? 61 סעודות. מתי יצאו ממצרים? ביום? תדווה בחודש ניסן. מתי נגמר? מתי נגמר? אחרי חודש. נגמר 60 סעודות, 61 סעודות, זה נגמר. חלק מהמפרשים היה בתדווה, וחתם ספר אמר נגמר ביות ח', לא משנה כרגע. יפה מאוד. נגמר. נגמר השלושה חודש הזה, עם ישראל לא לקח איתם. לא שימורים, ולא שימורי טונה, ולא פצפוצי אורז, ולא קרנצ'ים, שום דבר. חררה! הוציאו איתם חררה, את זה אכלו. רבותיי, הלכתם פעם עם ילדים? ילדים, הלכתם איתם במפורת יוסף. ילד, אתה לוקח אותו לטיול, יש לך אוטו, אתה מכניס 5 ילדים לטיול, 10 דקות אחרי שהם גמרו ארוחת בוקר, עד פה הכל מלא, כל הגלון, עד פה. אכלו ברוך השם, יוגורט וטוגורט וטעמתות וטעם וניל, הבאת להם כל מה שזה, פיתות ולאפות, הכל בסדר, תן להם חביתה, הכל עובד. שומע, ילדים תשתו, אני לא עוצר עד יוקנעם. עד יוקנעם אין תחנה. מפה, מרחוב סוקולוב, עד יוקנעם אין תחנה. בסדר, אבא, תשתו עוד מים שלא יהיה לכם בעיות. בסדר. יוצאים, יצאת לז'בוטינסקי, עלית לכביש 4, אבא! ממה? הוא אומר, אני הולך להקיא. נו, אז מה אתה רוצה? תביא בקשה זירו ספרייט בטעם לימון שיעצור את זה. אמרנו, אומר, אבא, אני הולך להקיא, אתה רוצה? זה אוטו חדש, אתה רוצה? או, פה, אתה רוצה? או תביא ניילון או תביא זירו. מביא לו גם ניילון וגם שתי זירו. אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. יצא, עצר, הביא לו זירו, שתו, אומר, אבא, אני מרגיש צריבה, תביא במבה. יצאת, מגיע ימינה לכיוון כביש 6, הוא כבר במבה, זה ביסלי. צ'יפלי, כל 5 דקות צריכים לאכול משהו. אין להם סבלנות, לא חושב. אם לא, מתחילים לקות אחד עם השני. בן פורת יוסף. עם ישראל יוצא ממצרים. שום ילד! לאף ילד אין במבה, אין ביסלי, אין צ'יפלי, אין תן לי, אין קח לי, אין מגנום, אין שום דבר. כלום אין. מה יוצאים? חררה, בבקשה, הנה לחם, תאכל. מזון 61 סעודות. איך אתה יחוסה ככה למדבר? איפה החיות? איפה מטרנה? מטרנה לכל התינוקות, איפה? אין כלום. איך? זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת תלותייך, לכתך אחריי במדבר, בארץ לא זרועה. אתם יודעים איך קוראים לזה חז"ל? חז"ל קוראים למהלך הזה בשם תפוח. תפוח. למה תפוח? רבותיי, הגמורה במסכת שבס אומרת, מים הדר סיני נקרא בשם מה? אומרים לך, בתפוח בעצי היה, כן דודי, בין הבנים, בצילו חמדתי וישבתי. כל האומות שמעו קבלת התורה, כולם ברחו מהצל של התפוח. אף אחד לא רצה להיות. עם ישראל אמר, נייסה ונשמע. אומרת הגמורה במסכת שבת, מה זה נייסה ונשמע? מה זה? חז"ל, כנסת ישראל נמשלו במתן תורה למה? למה נמשלו במתן תורה? לתפוח.
מה תפוח פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו נעשה לנשמע. התפוח מקדים פרי לפני העלים. שמעתם? קודם יוצאים פירות, אחרי זה העלים. תוספות אומר שלא הכוונה לתפוח, הכוונה לאתרוג. כך אומר תוספות. לא משנה, ניקח את זה כתפוח. מה אכפת לך מה יוצא קודם? מה אכפת לך מה יוצא קודם? יוצא תפוח, יוצא עלים, העיקר שיש מה לאכול. מה אכפת לך מה יוצא קודם? אומרת הגמור במסכת סנהדרין, במסכת חולי, דף צדיק ב', שאדם צריך להתפלל על העלים של העץ. למה? אומרת הגמרא, כי העלים מגינים על מה? מגינים על הפרי, כך אומרת הגמרא. למה? כי אם אדם אילן שאין לו הגנה, מה קורה? נהרס הפרי. ככה יש את העלים. יורד ברד, הוא יורד על העלים, לא על הפרי עצמו. יש רוח, אז היא דופקת את העלים, לא את הפרי עצמו. אם אתה מגדל פרי שאין לו הגנה של פרחים, אז הפרי עלול להתקלקל. זה המידה שלו, פשוט להידזק. הפרי היחיד שלא עושה חשבון, מרגע חכה שיצור חלין, אבאלה, אין לך הגנה. איך אתה יוצא החוצה בלי הגנה? תסתכל מהעת, תראה, אם יצא פרחים, תצא, אם לא יצא פרחים, אל תצא. התפוח לא עושה חשבונות. התפוח מוציא את הפירות שלו, יש לו הגנה, אין לו הגנה, כושבוך אומר, לצאת אני יוצא. אבאלה, מה אתה יוצא? אתה צריך עלים. לא! אני עושה מה שהקושבוך הוא אמר, אמר, לצאת אני יוצא, יש עלים, אין עלים. אני עושה מה אבא אומר. כנסת ישראל לא שאלו שאלות, אמרו נעשה ונשמע. מי אמר לך שתוכל לעמוד בזה? מי אמר לך שתוכל לעמוד, לא? איך אמר הצלוקי? אתם עמה בזיזה, דקדמיתו, פומייכו לאודנייכו. מה אמרתם נעשה ונשמע, ואם אתם לא יכולים לקיים? קודם כל תשמעו, אם מציתו קבליתו, אם לא מציתו לא קבליתו. מה אתה אומר נעשה ונשמע? מה אמר לו? מה אמר לו הצלוקי? מה אתם מקבלים תורה? מה הוא ענה לו? הלכנו אחרי הקדוש ברוך הוא בתמימות. ידענו שהקדוש ברוך הוא לא יטעין אותנו בדבר שלא נוכל לקיים. איך קוראים לקבול הסתור שנעשה ונשמע? אומרים חז"ל, המקבל הזאת נקראת בשם תפוח, זה מה שכתוב בפסוק. כתפוח בעצי היער, התפוח בעצי היער, זאת המידה, כן דודי בין הבנים, בצילו חמדתי, בדרך כלל אין לעץ הזה הרבה צל, אבל בצידו של התפוח ישבתי, הייתי ביטחון מהקדוש ברוך הוא שיזמן לי הכל. רבותיי, הר סיני נקרא בשם תפוח. אתם יודעים מה עוד נקרא בשם תפוח? מה עוד? עם ישראל, נשות ישראל, ילדו ילדים תחת התפוח. את החרוצת, את החרוצת בליל הסדר, מה צריך לעשות? מתפוח! למה מתפוח? כדי לזכור את הפסוק הזה, של תחת התפוח עוררתיך. מה היו עושים? תסתכלו גמרא, בסוטה י"ג, בסוטה י"א, אומרת הגמרא. עם ישראל היו נשים מתעברות, איך הם מתעברו? הגברים היו בעבודה, איך הם מתעברו? היו לוקחים חביות של מים, ולוקחים מרות, ומים לבעלים שלהם, מים מתקלח, ומים משתות עם דגים קטנים בתוכו, כדי שיפרו וירבו. ומראות את המרה, ואומר, אבא, תראה, תראה איזה חתיך אתה, ואיפה הוא עשה, תראה. משה רבינו לא רצה לקחת את המרות האלה, מה? אומר, המרות האלה עשויות לחטא. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? קח מאיתם! למה לקחת מאיתם? שעל ידי המרות האלה העמידו לגיונות למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. בבקשה, קח מאיתם את זה. אני מבקש שתיקח. רבותיי, כשעם ישראל לקח את זה, וירדו לתוך המקומות ששם עבדו, התייחדו ושם התעברו. כמה ילדו אנשים, כמה אנשים ילדו בקרס אחד? כמה? שישה ילדים בקרס אחד. מגיע הזמן הלידה, הם לא יכולים ללדת שמה. בבית חולים רסף מחוד, השם נצר. איפה הם יולדים? תחת התפוח. שנאמר תחת התפוח עוררתיך, בא מלאך ומה עושה? משפר את הוולד. הקדוש ברוך הוא שולח שתי מלאכים, אחד משפר את הוולדות, אחד כמו שפרה ופועה. ומה מזמן להם הקדוש ברוך הוא? אומרת הגמרא, שני עיגולים, אחד של דבש ואחד של שמן, שנאמר, ויניקהו דבש מסלע ושמן מחלמיש צור. וכל אחד יש לו דבש וגודל. והמצרים רואים שם אנשים שילדו שישה בקרס אחד, 100 אנשים ילדו ביום אחד, כמה יש לך שם בשדה? כמה? 100 כפול 6, כמה זה? 6, כמה? 600? 6 בקרס אחד. אז יש לך, ילדים 100 אנשים. אז כמה? 10 נשים זה 60. 100 אנשים, 600 בנות, 600 ילדים. 600 ילדים. רבותיי, 600 ילדים שוכבים ככה על פני השדה. מה עושים המצרים? מה עושים המצרים? מביאים טרקטור. טרקטור.
וחורשים את השדה. שנאמר על גרבי חרשו חורשים, מבין טרקטור עם החרשה, חורשים. חוזר המצרי הביתה אומר, יש, חרשתי, הרגתי 600 תינוקות. מה עושה הקדוש ברוך הוא? מה הוא עושה? נכניס אותם בתוך האדמה. ברגע שהמצרי חזר הביתה, הילדים יוצאים החוצה, ושותים חלב, ושותים דבש, ושמן, וחלמיש צור. איך קוראים לזה? תחת התפוח הוררתיך. מצרים לא ידעתי שגודל שם תפוחים. מצרים גודל תפוחים, במצרים גודל פשטן. כך כתוב בחזל, פשטן. הר פרה, הר הצחידה, יורד במצרים, מביא שם את הפשטן. איזה תפוחים? מה זה תחת תפוחים? אומר הספר שמן ראש במאמרים שלו ל"ג בעומר, אומר השמן ראש, אחד שבוטח בקדוש ברוך הוא ולא דואג את דאגת המחר, הוא נקרא בשם תפוחים. קדוש ברוך הוא אומר, קבל תורה, נעשה ונשמע, מה יהיה? אולי לא יכול לקיים? אתה תוכל לקיים, אך כשתרצה, הקדוש ברוך הוא יעזור לך לקיים. רבותיי, אתה יולד ילדים, שישה בקרס אחד, הבעל לא בבית בכלל. הבעל עובד עבודת פרך, מי יגדל אותם? מי יקום? ומה? נגמרה תקופה, הולכים שוב פעם מתעברים. למה? כדי להעמיד לגיונות המלך מלכי המלכים. מאיפה תתפרנס? מאיפה תתפרנס? מי יגדל לך אותם? איך תשלם אותם? צריך להביא מטרנה, צריכים להביא איך תשלם את זה. ומה תעשה אם היועמ"שית תוציא צו שביטוח לאומי לא תקבל? לא תקבל, כי יש לך כיפה על הראש. אז מה? זאת אומרת, היא כמו במצרים, המציגה של פארוי. היא לא תיתן להתרבות, היא לא תיתן לך. מה תעשה? הוא אומר, לא צריך יועמ"שית. אני, יש לי את המלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. איך קוראים לזה? תחת התפוח הורתיך. אני לא עושה דאגות. מה דאגות? אין לי שום דבר. אני עושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. בהדי כאשר רחמנה. למה לך? אני לא עושה חשבונות שמיים. אחד שלא עושה חשבונות שמיים, זה נקרא תפוחים. בר יוחאי ולשדה תפוחים. מה תפוחים? איזה תפוחים? איפה היה תפוחים? הזכרתם פעם תפוחים? חמישי יום היוחאי היה בשדה תפוחים? איפה היה? בר יוחאי ולשדה חרובים. איזה תפוחים? איפה הבאתם לך תפוחים? מה התשובה? תפוחים זה אחד שנכנס למערה בלי לעשות חשבון מה הוא יאכל. בר יוחאי ברח, לקחת תפילין, שמונה משטחים של טונה, טונה במים, ולקחת כמה משטחים של קרקרים, ולחם, מה שנקרא, לקחת צם עסקים של קמח, לשים על נגררת ולצאת את המדבר. מה הוא יצא? תלי! וברח. מה תאכל, אבאלה? מה תאכל? מה אני אוכל? הוא ידאג לי לאכול. איך קוראים לזה? למערה הזאת, אתם יודעים איך קוראים? בר יוחאי ולשדה תפוחים. שמח על הקדוש ברוך הוא ואמר, אני לא דואג את דאגת המחר. זה נקרא שדה תפוחים. חק על תפוחים קדישים! שיצחק אבינו בא לקבל, יצחק אבינו קורא לעשיו לקבל ברכה. ויעקב לובש את הבגדים של עשיו. איזה ריח היה בתוכו? מה אומרת הגמרא בתניא? איזה? ריח של חקל תפוחים היה בתוכו. זה הריח שהיה שם. הנוסח של יעקב אבינו עמוד התורה, כשהוא לבש את זה, כשעשיו לבש את זה, לא היה לזה ריח של תפוחים. מה היה? של סנו סופג ריחות. זה הריח שהיה שם. ריח של פלפספלורה היה שם. מה היה ליצחק יעקב אבינו? ריח של מה? של תפוחים! יעקב אבינו עמוד התורה! מה עושים לומדי תורה? התורה ניתנה באש, במדבור, במים. מדבור אין כלום. אז איך אתה הולך ללמוד? איך אתה הולך ללמוד? אתה בטוח שיהיה לך כסף? איך אתה הולך ללמוד? ומה תעשה עם המדינה? תוריד לך עכשיו את הקצבה, מה יהיה? אני סומך על הקדוש ברוך הוא. הבטיח כי לא תשכח מפי זרעו. אני אלמד דאגה, יש לקדוש ברוך הוא. לי הכסף ולי הזהב, אמר השם צבקות. יש לקדוש ברוך הוא מספיק כסף בעולם. יותר מה שיש לכל מדינת ישראל, יש לקדוש ברוך הוא. אין שום דאגה. לא היומשית ולא פארוי ולא היטלר. אף אחד לא הצליח לעשות כלום לעם ישראל. הקדוש ברוך הוא שומר על עם ישראל. הנה לא ינו ולא ישן שומר ישראל. הוא ישמור עלינו. אין לנו מה לדאוג משום דבר. הקדוש ברוך הוא איתנו, ואם נלך בו ביטחון, זה נקרא תפוחים. עם ישראל במים עד הר סיני היה חקל תפוחים. זה נקרא תחת התפוח במצרים, וזה נקרא היסוד של תפוחים מים עד הר סיני. אם ככה רבותיי, מגיע היום הגדול של חג השבועות, אומרים חז"ל, חייב אדם לאכול בעצרת, כולו עלמא מוידו, ובעצרת באין העונה מלכם, להראות שאתה שמח בקבלת התורה. אבל דבר אחד אני רוצה לומר, נקודה אחת בסייעתא דשמיא. חג השבועות הוא יום של תפילה, תפילה. לא רק ללמוד כל הלילה, לא רק לשמוע שיעורים כל הלילה. דבר אחד,
העניין הזה של תוירו, העניין הזה של חג השבועות הוא יום של תפילה. אדם צריך לדעת לבקש מהקדוש ברוך הוא ביום הזה, שיפתח את ליבו בתורה, שיהיה לו חשק בתורה. אתה אומר קיים חיינו ואורך ימינו, התורה זה החיים שלך. החיים, ראש השנה, הקדוש ברוך הוא דן אותך, מי יחיה, מי ימות, בקיצור, מי לא בקיצור, מי במים, מי באש, מי בחרב, מי בחיה, מי בחניקה, מי ישלב ומי יתייסר, מי ישפל ומי ירום. רבותיי, מגיע חג השבועות, הקדוש ברוך הוא שוב דן אותנו. מי יחיה, מי ימות, מבקיצו, מי לא בקיצו, מי במים, מי באש, בתוירו, בתוירו. מי יחיה בתוירו? יש אנשים שחיים בתורה. אתה שם אותם בתורה, חיים. יש אנשים שבאים לשיעור, אחרי שתי דקות מתחילת השיעור, הם נופחים את נשמתם. נופחים את נשמתם. זהו, עד שמגיע רבי חננה בן עקשיא הגואל, אז הוא מתקשר עם מלאכי השרת, 5 דקות מתחילת השיעור. רבותה, היית מקודם 12 שעות בעבודה. ראיתם פעם מנהל חשבונו? נופל? ראית פעם מוכר נעליים? פתאום משתרע באמצע החנות? אז למה שאתה בא לשיעור אתה יושן? תאמין לי! אם זה היה לך לעשות בדברי תוירו, אם התורה הייתה עסק שלך, לא היית נרדם. מעולם לא ראיתי אדם נרדם בעבודה. אם הוא נרדם בעבודה, הוא יכול ללכת הביתה. לשים פתק את השם שלו ולכת הביתה. הוא גמר את הקריירה. בעבודה לא יושנים. אתה מברך לעסוק בדברי תוירו, תבקש מהקדוש ברוך הוא, שהתורה תהיה העסק שלך. בעסק אף אחד לא נרדם. בעסק כולנו חיים. זה מה שיש לנו בתורה. חיים! כי הם חיינו! אם זה חיים, יהיה לך טעם. בדור שלנו, שילדים נופלים, למה? אחד שיש לו טעם בתורה לא עוזב. אחד שיש לו טעם בשמירת תורה ומצוות לא עוזב. מי עוזב? שאין לו טעם. אין לו ערכה. לא מעריכים אותו. אדם שמעריכים אותו, סופרים אותו. סופרים אותו בבית ספר, סופרים אותו בבית, נותנים לו תקווה. אדם כזה שנותנים לו תקווה, אף פעם הוא לא ייפול. הוא תמיד ילך איתך, הוא תמיד ישמח איתך, ישמח ללכת להתפלל, ישמח לקיים מצוות. זה העבודה שלנו, וכך אנחנו גדלים. נבקש ביום הזה, נלמד כל הלילה, נעשה את כל המצוות, נאכל הרים של גבינה, כמו שכתוב, הרים גבנונים, שיהיה לכם מלא הרים של גבינה. אבל אל תשכחו את החשוב מכל. לבקש עלינו שלא תמוש התורה לא מפינו ולא מפי זרינו ולא מפי זרינו עד עולם, שנראה אנחנו כולנו בעזרת השם דורות ישרים ומבורכים, שבעזרת השם השם יעזור שכולם יעמדו תחת החופה וכולם יראו דורות ישרים ומבורכים. ונבקש דבר אחד שאמר הרב אלישיב, בחג השבועות פתחנו שיתרפו כל החולים, וזה העניין של שתי הלחם. מה זה שתי הלחם? זה החולים שנתרפו, זה העניין הזה. כמו ששם יתרפו כולם, ככה בעזרת השם, כולנו נבקש על כל חולי עמו ישראל, שנזכה כולנו בעזרת השם, שכולם יקבלו רפואה שלמה, והקדוש ברוך הוא יתמיד את רפואתם של הבריאים, ונזכה כולנו לראות פני משיח תדכנו במהרה בימינו אמן.